הזום הכי, הזום הכי כאילו זה, רגע אני גם, שנייה רגע אני אקליט, רגע אתה מקליט? כן. אז רגע, אז תן, תן, זהו, אז רגע תפסיק, אני אקליט ואז אני רוצה כאילו, תמיד אני אשלח לך את ההקלטה וזה, זה בסדר? תופס? אז סגור, אז אני עושה אותך co-host, רגע. זהו, אז אני גם, איך זה? רגע. מדהים. יאללה, סגור. הנה, אני רואה מה זה. יופי. אז בוא נתחיל זה, יאללה, בכיף. יאללה, מעולה, מעולה, מעולה. אז ככה, אני בגדול רוצה להתקח כמה מילים גם על הרצאה, באמת, הרצאה פרקטית, כאן ביחד עם שחר. באמת, הדברים המעשיים, דברים יישומיים, שבאמת, מכאן זה ללכת וליישם. דברים מהשטח, פחות תיאוריה, פחות בעקיפין, רק איך באמת לינקדין יכול לקדם אתכם, כג'וניורים. רגע, רגע, אני רק יציג אותך, אבי היקר, דוקטור לינקדין, נמצא איתנו כאן, סמארטווי, עוד פרק באוויר, אוקיי, הגעתי בעצם עכשיו לנחלה, דוקטור לינקדין, אין דמות יותר, מה שנקרא, סמכותית שיכולה לבוא ולהראות לכם, as we speak, בסדר, כלים פרקטיים, איך למתג ולמצוא עבודה כג'וניור. אבי, הבמה כולה שלך. יאללה, מעולה. אז ממש בקצרה, משנת 2013 בלינקדין, זאת אומרת, עובד בלינקדין, זה כבר ככה השנה העשירית של פעילות. אם זה הקמה של פרופילים ודפים, אם זה דפים לעסקים, חברות, אקדמיה, בין הלקוחות שלנו היום זה בנק פועלים, זה הפניקס, זה כלל ביטוח אשראי, זה שטראוס חטיבת הקפה, BDO למי שמכיר, IBI, השקעות, אלקטרה, גם כן ככה מהלקוחות היותר גדולים שלנו. בגדול, איפה שלינקדין פוגש, יכול לפגוש אותנו, זה משהו שככה שאני עושה. השלב החלק השני של בעצם של השירות זה גם הרצאות, גם הדרכות, אני מרצה אורח באקדמיה, אם זה בטכניון, אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת בר אילן, המכללה למינהל, אקדמית אונו, ועוד ככה, ועוד מקומות אפקה, מי שמכיר. סמארטווי, גם איתנו כאן. הבית ספר שמכשיר אתכם לעבוד בהייטק כאנשי שירות ומחירות, לא לשכוח גם לציין את זה. מדהים, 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 ואנחנו גם אחר כך אנחנו נשלם את זה בהמשך שחר, סופר חשוב, אז זה ככה, זהו היה ככה ממש בקצרה, אני רוצה שחבר'ה יבינו שנייה את העוצמה שיש בלינקדין, כי אנשים הרבה פעמים אומרים, תשמע, לינקדין, לא יודע כמה זה תפס בארץ, אני שומע כל מיני קלישאות כאלה, מיתוסים כאלה שצריך לשבור. אנחנו מדברים כאן בארץ, שימו לב, על מעל 2.2 מיליון ישראלים שיש להם פרופיל לינקדין, אנחנו רואים פה את ה-1.6 מיליון שנכנסים לפחות, ישראלים, כן? שנכנסים לפחות פעם אחת ביום, זאת אומרת, שחר, זה הפייסבוק שלהם, זה האינסטגרם שלהם. 1.6 מיליון ישראלים, שזה הפייסבוק שלהם, זה האינסטגרם שלהם, נכנסים לפחות פעם אחת ביום, ומעל ל-2.2 מיליון ישראלים שיש להם לינקדין. עכשיו, רק בשביל ההבנה, כאן הטוויטר והכתבים בטוויטר ואנשי ציבור בטוויטר, בטוויטר, שימו לב, יש פחות ממיליון משתמשים ישראלים, בסדר? פחות ממיליון משתמשים, פה בלינקדין זה מעל לפי שתיים מאשר בטוויטר, יותר מפי שתיים. אז זה ככה בשביל להכניס לפרופורציה, הכי חשוב לי שחבר'ה ייקחו מכאן, פחות המספרים של המשאבי אנוש, המנכלים, זה נחמד, יותר את המספר הזה כפול 40. חבר'ה, שאנחנו עכשיו נעבור ככה על השלבים של הבניית פרופיל, כפול 40 פה זה אומר שלמי שבנה את הפרופיל שלו בצורה כמו שאנחנו נדבר אליה, בלי להשמיט, בלי לדלג על שלבים, בצורה מסודרת, מי שיעשה את זה, זה וזה מה שלינקדין מפרסם, יקבל פי 40 יותר חשיפה רלוונטית. בסדר, אנחנו רוצים את זה, זה לא מה שאנחנו נגיד לו, לא, פי 40 חשיפה. היום לינקדין זה באמת כלי הגיוס, לא, גם בארץ, גם בעולם, מספר אחד. המספרים האלה, שוב, זה מאוד נחמד, אנחנו פחות נדבר ככה על תיאוריה ובכללי, מי שרוצה אנחנו נשלח לו את המצגת. אני רוצה להתחיל ככה עם הכלל הראשון, ממש לפני שאנחנו נכנסים לבנייה של הפרופיל, אני רוצה שחבר'ה יחשבו, יקחו איתם את ההבנה הזו, שלינקדין זה לא קורות חיים, זה הרבה יותר מזה. זאת אומרת, אם היום שלחתי את הקורות חיים שלי למגייסת, למגייס, למנהלת, מנהל, לאותו בן אדם ששלחתי לו, זה אצלו. יכול להיות שהוא כאן פתח, לא פתח. פרופיל לינקדין זה משהו שנותן הרבה יותר, החשיפה שהוא יכול לקבל היא הרבה יותר מקורות חיים, דע שזה נשלח לבן אדם אחד, זה משהו שעולה בחיפושים כל הזמן, זה מייצג אותנו, ניתן לראות שם את חוכמת ההמונים,
על הכישורים, על הסקילס שלנו, המלצות, דברים כאלה, זה כל כך הרבה יותר מקורות חיים. בסדר, אני רוצה שחבר'ה יפרידו לגמרי את העניין של קורות חיים ופרופיל לינקדאין. כן, בעזרת קורות חיים בונים פרופיל לינקדאין חד משמעית, זה משהו שאני עושה למחייתי. כמעט בכל יום אני בונה לפחות פרופיל אחד, משהו שאנחנו עושים אותו בשוטף. מה שכן, זה לא קורות חיים, פרופיל לינקדאין זה משהו שהוא הרבה יותר מזה. אני רוצה שכל אחד יחשוב על זה כעל דף מחירות. זאת אומרת, אם אני עכשיו סיימתי קורס, סיימתי הכשרה מסוימת, יש לי ניסיון במשהו, אני בא למכור את זה, אני בא בעצם למכור את הכישורים שלי, את הכלים שיש לי. ככה אני רוצה שכל אחד יחשוב על זה. עכשיו, כל אחד בעצם, אני רוצה שכל אחד יחשוב על זה ברמה שיש לו אתר. אתר, זאת אומרת, אתר שמוכר איזשהו מוצר. כל אחד יודע שאם עכשיו אני בעלים של אתר, ולקוח נכנס אליי לאתר ולא קנה, זאת אומרת, הוא לא התרשם, הוא לא קנה, לא בטוח שהוא ייכנס פעם שנייה. מה שאני בעצם מנסה לומר כאן, זה הדיוק בבנייה של הפרופיל הוא סופר חשוב, וזה למה אני אומר שוב, קורות חיים זה נחמד, מי ששלחתי לו, זאת אומרת, אם עכשיו הקורות חיים לא בנויים טוב, ושלחתי זה לאיזה בן אדם, וזה לא עבר את הסינון הראשון, וזה לא עבר את הסינון הראשוני, בסדר גמור. אוקיי, אז אותו בן אדם לא הלך איתו. פרופיל לינקדאין זה משהו שהוא הרבה יותר מזה. הטראפיק שפרופיל לינקדאין יכול לקבל, זה לאין ארוך יותר מאשר קורות חיים. אז אחד, יש לנו את הטראפיק בפרופיל הלינקדאין מהמשתמשים. שתיים, אנחנו רוצים בעיני הלינקדאין, אוקיי, להתאפס כמומחים. בעיני הלינקדאין אנחנו רוצים להתאפס כשייכים לאיזשהו תחום מסוים, כדי שהלינקדאין יוכל לעבוד בשבילנו. ושוב, גם הלינקדאין רואה את זה כדף מחירות. זאת אומרת, הלינקדאין היום יש לו דירוג לכל פרופיל לינקדאין, לכל בעלים של פרופיל לינקדאין. יש דירוג שנקרא SSI, Social Selling Index. כל מי שיש לו פרופיל יכול להיכנס לכתובת הזאת כאשר הוא מחובר לחשבון, linkedin.com/sales/SSI, אנחנו נראה פה שני רנקים, זאת אומרת שני דירוגים, אחד על סמך האינדסטרי שאנחנו סימנו ברישום, שתיים על סמך הנטוורק, בדרך כלל זה כאן בארץ, בדרך כלל זה כאן מישראל, בחול זה יותר משמעותי. מה שכן אנחנו רוצים, שימו לב, אנחנו רוצים להיות כאן טופ 10, טופ 5, טופ 3, טופ 1 זה הטופ של הטופ, לשם אנחנו שואפים, להיות טופ 1, חבר'ה לפעמים פותחים את זה תוך כדי, שחר אומרים לי, אבי טופ 50 זה טוב, טופ 40, 60 זה טוב, צער, אז זאת השאיפה שלנו להיות ככה, זה יבוא עם... מה בעצם הדירוג הזה עושה? הוא בעצם האלגוריתם של לינקדאין שמקדם את הפוסטים, את ה... בדיוק, אז כן, אז יש בעקיפין, לטווח הקצר והארוך, עניין של שהפוסטים יקבלו יותר חשיפה, הפרופיל יעלה יותר גבוה בחיפושים. עכשיו, זה לא משהו, אני לא יכול לבנות פרופיל בתוך יום הוא יהיה טופ אחד באינדסטרי וטופ אחד בנטוורק, זה מדד של הרבה דברים, אנחנו נדבר על זה, יש פה את העניין של כמה אנדורסמנטס, ויש פה את העניין של כמה חיבורים יש לי, וכמה אני אנגייג' איתם. זאת אומרת, אם אני פעיל בפיד, ואם אני רשמתי אולי המלצות, ואם אני בכלל מדבר איתם במסג'ינג, זאת אומרת, לינקדאין ממש מודדים את הדברים האלה, אגב, עוד פלטפורמות עושה את זה, גם פייסבוק לצורך, אם אני עכשיו אצפה או אינסטגרם, אם אני אצפה בסטורי, אז הם יראו לי יותר את הפוסטים של הבן אדם שצפיתי לו בסטורי, או שדיברתי איתו במסנג'ר וכו'. זאת אומרת, יש עוד פלטפורמות שמשתמשות בזה, פשוט לא מנגישות את המידע, כמו שלינקדאין מנגישה את כל המידע הזה, אז פשוט לדעת, אני רוצה שככה לחבר'ה יהיה את האפשרות להיות עם היד על הדופק, על, על הדירוג שלהם, וזה בהתחייבות, שחר, העניין הזה של ה-SSI, זה משהו שמשתפר כל הזמן. זאת אומרת, ככל שחבר'ה יהיו יותר בפעילות, רואים את זה תוך, הרבה פעמים זה תוך יום זה מתעדכן. צייר, זה דירוג חינמי, כל אחד יכול לראות זה בחינם, דינמי, זה משתנה גם כל הזמן. בסדר? אני רוצה לתת פה ככה איזושהי דוגמה, עוד שנייה נראה איך פרופיל נראה ומה צריך לשים לב. יש לי פה איזושהי דוגמה לחיפוש סטנדרטי בלינקדאין. רשמתי פשוט את המילה סטודנט, כי זה ככה מרפא עם משהו שפוגש אנשים, שאומרים, וואלה, כן, הייתי סטודנט, ואני יכול להבין פחות או יותר מה מדובר. אז חיפשתי פה את המילה סטודנט, אנחנו רואים פה, אני רוצה לחבר'ה רגע את ההפרדה של מה זה פייסבוק, אינסטגרם ומה זה לינקדאין. בלינקדאין שאני עושה חיפוש עכשיו של אנשים, אנחנו גם נראה בהמשך דוגמה לחיפוש פרימיום, אוקיי, של רקרוטר, יש חשבון רקרוטר, אנחנו נראה אפילו דוגמה כזאת, זאת אומרת, אנחנו נרד ממש לפרטים העמוקים, אז יש לנו פה למשל, רשמתי סטודנט, אני רואה פה שם פרטי, משפחה, תמונה וטייטל. בלינקדאין, מה שמדבר,
עוד לפני שנכנסים אלינו לפרופיל, זה הטייטל. חשוב מאוד שהטייטל יהיה מדויק, חשוב מאוד שהטייטל, שממנו יהיה אפשר להבין בעצם מה אנחנו מביאים איתנו, מה החוזקה שלנו, בעצם מה אנחנו עושים, ולמה להתחבר אלינו ומה אנחנו מציעים. הנה פה ככה דוגמה, אני רוצה לתת ככה דוגמה שלא כל כך אמנם מהזמן האחרון, שמה השנה האחרונה של דניאל, שהיא חברה שהיא מגייסת. היא פרסמה, אם רואים פה את המספר. היא באפספלייר, אני כן, מכיר אותה. נכון, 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 נכון. היא ותיקה מאוד באפספלייר, מזוהה עם המקום. שכנים שלי פה בהרצליה, שהיא ממש קרוב אליי. מדהים, מדהים, הייתי אצלהם גם. תראה, אז בגדול היא פרסמה למשל 505. אגב, אני רק חייב להגיד משהו קצר על החברה הזאת. הבעלים, מנכ״ל, אורן, יש לו סיפור חיים מדהים, אני גם בעזרת השם אביא אותו לסמארטו להתראיין. הוא לא הגיע בכלל, הוא לא 8200, הוא לא אין לשום קשר, הוא היה בכלל טבח בצבא, שזה כבר נושא מאוד מעניין. ואורן בחור מדהים, וכן, הוא גם יגיע להתארח פה, בכיף. וואי, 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 זה הולך להיות ממש מעניין. בקיצור, אז בגדול, היא, למשל, דניאל פרסמה על זה שהיו, הייתה פרסום של משרה, 519 מועמדים על המשרה הזאת באפספלייר, 519 מועמדים, 505 מהם נדחו דחייה, שחר דחייה ראשונית, אתה יודע, יש תוכנת צינון ודברים כאלה, דחייה ראשונית, וזה אנשים שהגישו דרך הלינקדין, זאת אומרת, זה לא, משהו שבאמת ניתן למדוד ולעמוד אותו, ואני רוצה ככה שלחבר'ה פה את הכלים, לדעת איך באמת להגיש את המועמדות בעצם בלינקדין. זה למשל כמה דוגמאות שלי משנים קודמות. בהשכלה שלי אני מהנדס חשמל, אז בהרצאות שהייתי מעביר, הייתי תמיד מראה תוצאות בשטח של שבאמת פונים. פה כמובן יש לי את האישור של כל המגייסות, קיבלתי אישור בכתב בעצם לפרסם אותם, ואני רוצה רגע לבוא להגיד, זה עובד. זאת אומרת, אם אתם תבנו את הפרופיל שלכם כמו שצריך, הזדמנויות גם יגיעו אליכם לאינבוקס, ואנחנו רוצים להיות במקום כזה. בסדר, אני כן בעד לפנות, ואנחנו נדבר על זה ונשבור את המיתוס של למה כן לפנות ולמה כן לעשות. מה שכן, אנחנו גם שמים את עצמנו במקום כזה, שאנחנו מקבלים פניות, וזה תמיד כיף להיות במקום כזה שבאים אלינו, וככה גם יותר קל לנו להתקדם. אז ככה, כלל מספר אחד בגדול בבניית הפרופיל, הפרופיל עצמו אנחנו רושמים אותו באנגלית, מהסיבה של לינקדין, הוא תומך אנגלית ולא תומך עברית. זאת אומרת, אם אני עכשיו ארשום בתוך הפרופיל שלי בעברית, ללינקדין זה לא יגיד כלום. אם אני ארשום סיילס, אם אני ארשום מחירות, שיווק, ניהול, סדר וארגון, מוטיבציה, כל הדברים אני ארשום את זה בעברית, זה לא יגיד כלום ללינקדין. אם אני ארשום את זה באנגלית, הלינקדין, מה שהוא עושה, הוא סורק את הפרופיל מההתחלה עד הסוף, ובעצם על סמך מה שכתוב, הוא יודע להציע לי קונקשנס רלוונטיים, ולא פחות חשוב, להציע אותי לאנשים רלוונטיים. זאת אומרת, זה דו סטרי לחלוטין. היום אנשים נמצאים ב-My Network, יש אזור כזה, אנחנו נראה את זה לקראת הסוף. אזור כזה שנקרא My Network, תתפלו באמת לדעת כמה אנשים מבלים שם, באמת באזור הזה. זאת אומרת, ליצור את החיבורים כל הזמן, אז אנחנו רוצים להיות שם, ואנחנו רוצים בעצם להיות מוצגים מול אנשים רלוונטיים. אז קודם כל, את הפרופיל אנחנו נרשום באנגלית. שחר, הדוגמה הכי בסיסית, הבאתי פה ככה פרופיל, שאני מקווה שבאמת שכולם, שדה, שרואים את זה, שיגידו, בוא נשמע, אני מבין שפרופיל כזה לא יקדם אותי. בסדר, זה כאילו הכי דיפול. יש את האלה, אומרים לי, בטח, יש לי, כן, יש לי, פתחתי בשביל להגיד שיש לי פרופיל בלינקדין. Nice to have. זהו, זה nice to have, אז פרופיל כזה לא יקדם בשום צורה. זה חבר'ה, תראו את זה, nice to have. מה שאבי מראה זה must to have, כי אם אתם רוצים להיכנס להייטק, לינקדין זה אחלה כלי בשבילכם. אולי הכלי חד משמעית, כן. חד משמעית, נכון. ובעצם, אנחנו רואים את זה פה, לא משנה איפה מסתכלים, זאת אומרת, אני רואה פה את הקאבר האפור, אין תמונה, לא רואים מי הבן אדם, לא רואים בעצם מה הוא מציע. בסדר, יש פה איזשהו סולם התקדמות למטה, בגינר, אגב, כולנו חייבים להגיע לאולסטאר. בסדר, בשביל מי שזוכר את הכפול 40, שחר זוכר את הכפול 40 שלנו בהתחלה, חייבים להגיע לשם, בשביל למצוא את הפוטנציאל, בעצם של הדבר הזה שנקרא פרופיל לינקדין. אז הבאתי פה ככה את הפרופיל שלי בשביל דוגמה, אני רוצה שאנחנו נראה כמה דברים שחשוב מאוד לשים לב אליהם. אחד, יש לנו את התמונת קאבר. מה שאני רוצה לראות כאן, קודם כל, זה צבע. לא את הדיפולט האפור שהיה לנו, אני רוצה לראות קשר בעצם בין המועמד בכל תחום, ג'וניור בכל תחום, לבין התחום. בסדר, בין המועמד לבין התחום חייב להיות איזשהו קשר. אני רואה פעם מחבר בין סטודנטים למגייסות, בין בוגרים למגייסות ומגייסים. אני עושה את החיבור הזה, ובכל פעם שאני לוקח את הקורות חיים של המועמד, אני אומר לו, תשמע, לא משנה
איפה העין של המגייסת נופלת בעצם בפרופיל, היא חייבת לראות קשר בין, בין, בין המועמד לבין התחום. אם זה בטייטל, אם זה ב... בסדר, זה לא משנה איפה. פה קיבלנו שלט חוצות במתנה, להשתמש בו, לא לוותר עליו, להכין קצת צבע, בסופו של דבר זה כרטיס ביקור לכל דבר ועניין. אז לשים לב לזה, זה תמונת קאבר, זה אחד. תמונת פרופיל, אני מקווה שזה ברור, תמונה ייצוגית. תמונה ייצוגית, פחות תמונות מחוף הים, חופשה, אירוע עם חברים ודברים כאלה, פחות זה, תמונה ייצוגית שמייצגת אותנו כמו שצריך, שמזמינה לחיצת יד. ככה אני אוהב להגדיר את זה. שם פרטי של משפחה, לשים לבות ראשונה עוד גדולה, יש היום משהו כזה בלינקדין, מי שרואה פה את הסגול מסביב, אז זה משהו שהיום אפשר להוסיף רק דרך האפליקציה, יש היום סטורי של 30 שניות, שחר. זה בעצם משהו שהוא קבוע, הוא לא נעלם אחרי 24 שעות, אני ממליץ מאוד למי שבא ואומר לי, תשמע אבי, אני טוב ברעיון, אני יודע להביא אותה כמו שצריך. זאת אומרת, יש כאלה אומרים שתשמע, בלרשום על עצמי אני פחות טוב, ולהראות וזה, תן לי רק להגיע לפגישה, תן לי רק להגיע לטלפון, שמה אני מוכר את עצמי, שמה אני טוב. בעיקר אנשי מחירות. אז אם יש לכם את זה, אני באמת ממליץ. זהו, למה אין סטורי נגיד, כמו באינסטגרם, פייסבוק? היה, עד אוקטובר, עד אוקטובר 2021 היה, זה משהו שהתחיל בדצמבר 2020, לינקדין עשו ניסוי, לא נתנו לו אפילו שנה הזדמנות, אני כתבתי על זה גם טור דעה, לא נתנו לזה אפילו שנה הזדמנות, וזה ירד בסוף. זאת אומרת, אתם ניסו את זה דווקא, אני הייתי משהו שזה קבוע בסטורי, הייתי ממש... זה מושך את האנשים, זה מושך את הקהל, תראה, לי יש סרטון, אני אישית, שחר נקרא לזה, אני אנטי מה שנקרא 100% לאזור הנוחות. יש לי סרטון, הסרטון שלי למעשה בפרופיל, זה בניין טויוטה בדובאי, מראים את זה, שהוא בין הבניינים הראשונים שנבנה. ומראים בדובאי כחול וחולרה, בסדר? כאילו ממש מדבריות על מדבריות, והבניין של טויוטה עומד. וזה שנת 85, הבניין הראשון וואו. שנבנה בדובאי. ואז מראים לך את 2021, את בורג' חליפה, את כל הדבר הזה האדיר שנקרא דובאי, והבניין של טויוטה נשאר אותו דבר. וזה אזור הנוחות, זה אזור הסכנה, שום דבר לא צומח שם. אז זה הסרטון שלי כבר, עכשיו איזה שנתיים כבר על הסרטון קאבר הזה, ואני חולה על זה, זאת אומרת, אני לא מחליט את זה. זה מטורף. אהבתי ממש, אהבתי ממש, וואי, זה ממש אהבתי. אז זהו, יש פה באמת הזדמנות ככה לשווק גם באופן שהוא לא טקסטואלי, אני קורא לזה. כן, בדיוק. באמת כל הפרופיל הוא טקסט, מי שיודע, יש לו את ה... ווידאו מוכר הרבה יותר, זאת אומרת, וידאו הרבה יותר גם בדיוק 30 שניות, זה לא משהו שזה, אז לינקדין בעצם אומרת, יאללה, אני מכניסה, כאילו זה קצת טיק טוקי כזה, לא? אתה לא חושב? נכון, לגמרי, בקטע הזה כן. תשמע, לינקדין הבינו את זה שבאמת האבולוציה, בוא נקרא לזה ככה, של הרשתות החברתיות, פעם נגיד הפוקוס, מי שהיה מכיר, זה התחיל בפייסבוק, אז היה הרבה טקסט, היום, עד היום יש כאלה שכותבים הרבה, וזה אחלה, ואחרי זה באמת זה עבר לאינסטגרם, מהפייסבוק זה עבר לאינסטגרם, אז הפוקוס הוא יותר על תמונות, ועכשיו בטיקטוק הפוקוס הוא הרבה יותר על וידאו, זאת אומרת, זאת האבולוציה של הרשתות החברתיות, ולינקדין מנסה לא להישאר מאחור, אתה יודע, בקטע הזה. אז זה חלק מהעניין, לגמרי. אז ככה, יש לנו בעצם הדבר הבא שאני רוצה שככה לא יתפספס, זה בעצם הטייטל. ראינו שהטייטל זה בעצם משהו שאנשים נחשפים אליו עוד לפני שהם נכנסים לנו לפרופיל. זאת אומרת, זה עד כדי כך מבחינתי, זה קריטי, אוקיי, זה קי, זה חשוב. בעצם כשאנחנו מדברים על לעלות בחיפושים, אז רואים תמונה, שם, טייטל. בסדר, אז טייטל מבחינתי, אני צריך לקרוא את זה, להבין בעצם מה הערך של הבן אדם, מה הוא נותן לי, בעצם מה הוא, מול מי אני מתחבר? מה התועלת שלי ממנו? בדיוק. חד משמעית, כן? עכשיו, בגדול שזה שהיא טעות נפוצה, במיוחד בקרב ג'וניורים, וזה, אני רגע אגיד שנייה מה זה, כי זה באמת משהו שאני עדיין רואה את זה הרבה, זה אומנם לא חדש ועדיין רואים את זה הרבה, וחשוב מאוד להגיד. יש את העניין שחבר'ה פותחים את הטייטל שלהם, ב-looking for my next job, looking for my next opportunity, looking for my next challenge, כל מיני שמות, שבעצם מתארים את המשרה הבאה שלהם, ובעצם, וככה הם פותחים את הטייטל. עכשיו, בעצם הם פוספסים את ההזדמנות של לבוא ולהגיד מה החוזקה שלהם. בסדר, אני מבין שאתה מחפש, תשחיל את זה בסוף הטייטל, כי יש כאן מלא מקום, מלא מקום. תראה, אני יחס נגד דוקטור לינקדין, 32,000 טופ, עד ג'וב סרצ' זה מלא תווים. בסדר, אפשר להכניס את זה בסוף, אין בעיה, מעולה. יש שם גם דבר כזה שאני יכול לשים פה, בג' כזה ירוק,
של open for new job, אוקיי? אז זה פחות האישו, יותר לשים דגש על החוזקה ובעצם על מה שאנחנו מביאים איתנו. אוקיי, זה בטייטל, זה חייב להיות ברור, זה חייב להיות ברור, לשים לב לזה. מעבר לזה, מה שאני מציע זה, נגיד, לקחת מילות מפתח או דברים שבאמת מעניינים אותנו, או אפילו לסמן מטרה. זאת אומרת, אם עכשיו בן אדם יודע שהוא רוצה להיכנס לתפקיד לצורך העניין, SDR, אוקיי, Sales Development Representative, או BDR, או Account Executive, לסמן מטרה. זאת אומרת, גם אם אין לי עכשיו ניסיון או משהו ספציפי, אני כן רושם את זה, ככה שברגע שאני אעלה בחיפוש ויכנסו אל הפרופיל, יוכלו להתרשם מהכן ניסיון שיש לי או האין ניסיון שיש לי, זה גם בסדר. מה שכן, לסמן מטרה, לבוא ולהגיד בעצם מה אנחנו עושים בלינקדין. יש לנו, מעבר לזה... אני רוצה שנחזור רגע אחורה, שיש כאילו נגיד פה את הפעמון ואת הלינקדין הכתום ואת ההשטגים, ותן הסבר על זה, וככה פחות או יותר שחברי יבינו. בטח, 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 בטח. אז ככה, בגדול הפעמון זה בעצם מה שזה אומר, זה שמי שנכנס אליי לפרופיל, יכול להפעיל את הפעמון כמו ביוטיוב, למי שמכיר, שבעצם על כל פוסט שאני מעלה, מידע מקבל התראה. אוקיי, זה ממש טוב, אם אנחנו עוקבים אחרי מגייסות, מגייסים, ואנחנו לא רוצים לפספס פוסטים שלהם. זאת אומרת, היום יש הרבה אנשים, במיוחד אנשים שמשקיעים בתוכן, עכשיו אני אגיד משהו שהוא נכון בגדול גם לאדם הכי פשוט, ועד ביל גייטס לצורך העניין. אנשים שמשקיעים בתוכן, במיוחד אנשים שמשקיעים בתוכן, אלה אנשים שהם מחפשים recognition, בסדר? זאת אומרת, הם כן קוראים תגובות, כן חשוב להם שיהיה תגובתיות, שזה כן יהיה, שיהיה לזה תפוצה. אז מי שמודע לזה ורוצה להשתמש בעניין הזה של הפוסטים, אני מדבר גם מצד השני, כמקרב, כרפור, זאת אחלה אופציה, אוקיי? באמת לפני שעושים את הפנייה הראשונית של להגיש קורות חיים או ליצור איזושהי אינטראקציה בשביל לקדם משהו, למכור משהו, לקדם איזה שיתוף פעולה, אז הפעמון הזה זאת אחלה אופציה בשביל לא לפספס הזדמנויות, אוקיי, לחיבור עם אנשים מאוד ספציפיים. זה ככה אחד. אנחנו רואים פה את הסימן של הלינקדין פרימיום, בעצם היום לכל משתמש לינקדין יש אפשרות לעשות חודש פרימיום חינם, בלי התחייבות. אני לא מנסה עכשיו למכור את הפרימיום, אני לא מרוויח מזה כלום, זה של לינקדין. מה שכן, אפשר פשוט, כאילו, זה כן יבקש את הפרטי כרטיס אשראי, רק שלפני שזה מתחיל, אפשר לבטל את הזה, וככה הרווחנו את החודש חינם. אני במהלך השנים עשיתי את זה כבר 4 פעמים. בסדר, אין פה איזה משהו, זה עכשיו, בגדול, מה שזה נותן, קודם כל זה נותן אקסטרה חשיפה, זאת אומרת, לינקדין היום מתעדפת פרופילים שיש להם פרימיום, מן הסתם, אם זה בחיפושים, אם זה הפוסטים שלהם, אם זה באמת, אז באמת היה סטורי, אז גם באמת הסטורי זה היה בעד ביטוי. זה ככה אחד. בנוסף לזה, ברגע שיש לי פרימיום, אני יכול לראות בצורה מסודרת את כל מי שצפה לי בפרופיל ב-90 יום האחרונים. ברגע שאין לי פרימיום, אני יכול לראות את 2, 3, גג 4 האחרונים, זה זהו. חשוב מאוד, במיוחד, אני ככה אציין שחבר'ה ג'וניורס שאתם הולכים בעצם ומתראיינים, או שככה שולחים קורות חיים, שלב הבא של המגייס או המגייסת זה להיכנס לפרופיל שלכם. אם אתם תדעו מי נכנס, מי צפה, זה כוח, זה כלי במשחק כזה שנקרא... חוזקה מטורפת. איך כן. נכנסים לעבוד בהייטק, איך עוברים רעיון עבודה בזה. מדהים, חד משמעית, נכון? וזה ככה לגבי הפרימיום. בנוסף, הוא גם נותן לנו אפשרות של להריץ חיפושים בצורה בלתי מוגבלת. זאת אומרת, אם אני עכשיו אכנס ללינקדין ואני אלחץ על ה-search bar, זאת אומרת, על החיפוש בלינקדין, ואני פעם אחת אחפש Human Resources, ואני אכנס את הפרופילים, ואז אני ארשום CEO, ואז אני אכנס את הפרופילים, ואז אני ארשום VP, ואני אכנס את הפרופילים, בסופו של דבר בחיפוש הרביעי, הלינקדין יגיד לי, תשמע, עד כאן אתה יכול לראות, אחרי שלושה, מכאן ועלה תעשה פרימיום. הוא יתייג אותי כ-Power Searcher, והוא ינסה להוציא עוד כמה שקלים מהמצב, זה ככה הפרנסה שלהם. עכשיו, אגב, זה באמת המודל העסקי של לינקדין, זאת אומרת, בשונה מפייסבוק, ששם זה עובד רק על פרסומות, או בגדול פרסומות, אין להם שום מודל עסקי אחר, זה בסדר. כאן בלינקדין בעצם יש הבנה והכלה שוואלה, הרשת הזאת עסקית חברתית, זה גם ההגדרה של לינקדין, ובעצם טוב לי לבוא ולשלם, כי זה נותן לי XYZ בעצם, זה בהגדרה. עכשיו, זה קרה מאז ומתמיד, או רק מאז שהיא נרכשה על ידי מייקרוסופט, אבי? לא, זה היה מאז ומתמיד, גם הסלס נביגייטור היה, אמנם
אחרת לגמרי, זה עבר שדרוגים מטורפים. היום לינקדין כשלעצמה היא אחראית על יותר מ-5% מההכנסות השנתיות של מייקרוסופט. אוקיי, יותר כאילו כל המסלולים של ה-Sales Navigator, יש כאלה מסלולים שמגיעים... מה שאבי אומר זה כל מיני חבילות שיש ללינקדין, Sales Navigator, יש להם את המגייסות, את הפרימיום, את כל... נכון, קידום ממומן, נכון, נכון, נכון. יש בעצם איזשהו דווי כזה, נכון? יש creator mode ועוד איזשהו מצב, ותן לנו הסבר על זה בדיוק מה זה ההבדלים. בכיף, בכיף. אז באמת ה-creator mode הוא נמצא בהמשך של הפרופיל, זה מומלץ עבור אנשים שמעלים תוכן, זאת אומרת אם זה פוסטים, אם זה רוצים לייצר אולי ניוזלטר בהמשך. ניוזלטר אתה יכול לייצר רק מה-creator mode? כן. ולשלוח את זה לאנשים, לעשות לך סאבסקרייב כאילו בזה? נכון, כן, כן. אז בגדול הקריאטור מוד, מה שהוא אומר, הוא אומר, תראה, אם אתה יודע פחות או יותר, מבחינת הז'אנר, על מה אתה בדרך כלל, זאת אומרת, מה נושא השיחה שלך, אז אתה יכול לסמן מבחינת אשטגים, יש לך מגבלה של, כמו שאנחנו רואים פה, 5 אשטגים, כן. אתה יכול לסמן את זה, ומה שזה בעצם יעשה, זה לא מבטיח יותר חשיפה, אוקיי, לא בהכרח יותר חשיפה, מה שכן, זה מבטיח יותר מיקוד של קהל היעד, ואז כן, זה יכול להוביל לאקסטרה חשיפה, כי באמת אם זה יהיה מעניין וזה יהיה איכותי ואנשים יתעכבו על זה, החשיפה תהיה לאין ארוך כאילו גדולה יותר. אז זה משהו שאפשר להשתמש בו. היום באמת מי שיש לו את הקריאטור מוד וסימן את הדברים שהוא מדבר עליהם, אז באמת זה מופיע כמו שאנחנו רואים פה, talks about, branding, lecturer, באמת כל האשטגים שאותו בן אדם מדבר עליהם, כל אחד יכול להפעיל קריאטור מוד, זאת אומרת אני לא צריך לעשות פרימיום או משהו כזה, מאוד פשוט, מי שיש לו שאלות לגבי זה, אז בכיף. אז זה ככה לגבי זה. היום באמת לינקדין, מה שהם עשו בשנה האחרונה, זה באמת מהשנה, הם חילקו את הבנייה של הפרופיל לשלושה חלקים, זה לא היה ככה בעבר. פעם זה כאילו היה הכל בוואן צ'אט, היום הם חילקו את זה לקור, רקומנדד ואדישנל. עכשיו, הטעות הכי גדולה אולי שאנשים עושים היום, במיוחד מאז שזה קרה, כי זה היום ככה בכל הפרופילים. בהתחלה זה היה בחלק מהפרופילים, ואז באמת זה הפך להיות אצל כל הפרופילים. הטעות הכי גדולה שאנשים עושים זה שהם אומרים, תשמע, בוא נס את הקור, ואז באמת זה נותן להם את ה-all star שדיברנו עליו בהתחלה. ואז אומרים, טוב, תשמע, זה recommended, זה בגדר המלצה, אז לא צריך למלות, וזה additional, זה בכלל, אז זה לא חשוב. אז זהו, שלא, אנחנו רוצים רגע שבאמת תהיה פה את העניין של ההבנה, הדברים האלה שאנחנו רואים פה זה ממש לא בגדר המלצה, הדברים האלה שאנחנו רואים פה, פרויקטים, שפות, דברים מהותיים שחשוב שיהיו בפרופיל, ומצפים גם שהם יהיו בפרופיל. זאת אומרת, אם אני עכשיו, חשוב רגע להבין, היום שנכנסים לפרופיל לינקדין, זה כי רוצים ללמוד עלינו. זאת אומרת, אם שלחתי קורות חיים, רוצים ללמוד עליי, רוצים ללמוד עליי בעצם כמועמד, רוצים לדעת את האקסטרה. עכשיו, שחר זה לא, אתה יודע, שחר אתה גם הרבה שנים, אתה יודע, זה לא משהו חדש. זאת אומרת, אם פעם, נגיד, לפני 10 שנים, הייתי שלח קורות חיים, המנהל או המנהלת, אתם נכנסים לפייסבוק של הבן אדם, או לאינסטגרם שלו, לא משנה, זה לא משהו חדש שרוצים ללמוד על המועמדים יותר. אני אישית חושב שיום אחד הלינקדין יחליף את הקורות חיים, זאת אומרת, קורות חיים זה טאפ, זה מיושן, זה לא... חד משמעית, אני מסכים איתך לגמרי. אני נוסף לזה גם פיץ' ווידאו, שזה גם אני אומר למועמדים בתוכנית לעשות, לשלוח, אתה יודע, להיות בבידול כל הזמן, לחשוב על דברים שיוציאו אתכם מהקופסה, כי כששולחים קורות חיים, אתה יודע, יש הרמה כזאת, איפה רואים? וואי. תמיד כן. יש לי איזה בדיחה, אתה יודע, עכשיו נגיד, כמו שדניאל קיבלה 500 קורות חיים, איך היא מוצאת 500 קורות חיים? נניח, בסדר, זה פה ריג'קטד, אבל נניח והיא קיבלה איזושהי באמת משרה 2,000 קורות חיים, 1,500 ריג'קטד, יש לה 500 עכשיו קורות חיים. אז יש איזה בדיחה כזאת שרצה, אתה יודע, שנכן נגיד לא היא, אבל נגיד מישהי או מישהו הולך למנהל או למנהלת, מה אני אעשה עם כל הקורות חיים? אז הוא אומר, תביא לי, זורק נגיד 80% לפח, כך זה 20%. זאת אומרת, רגע, אבל למה זרקת לפח? כי אנחנו לא רוצים עובדים בלי מזל. וואי, זה גדול. וואי, זה גדול. גדול, גדול, אהבתי ממש. אז כן, תשמע, חד משמעית, צריך את הבידול, צריך באמת לשים לב לזה, דברים סופר חשובים, יודע, להיות, להביא את עצמנו בצורה הכי טובה, ו... תשמע, מזל זה גם חלק מהעניין, חד משמעית נכון. אז באמת מה שחשוב פה... מזל תורם אם אנחנו בעצם באים מוכנים. שאתה בעצם אומר פה, תשקיעו בקור כדי להגיע לאולסטאר, ויש את הרקומנדד ויש את האדישנל, לא להתעלם מזה. זאת אומרת, מזל זה ראשי תיבות של מקום זמן להיות. ואם אתם באים מוכנים, אז אתם כבר, מה שנקרא, במסלול הנכון. כן, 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 כן. יפה מאוד, מקום זמן להיות, וואו. אימצתי.
אז בקיצור, מה יש את הדברים הנוספים האלה שעוזרים לנו לשווק את החוזקות שלנו, את היכולות שלנו, את בעצם את מה שאנחנו מביאים to the table, לשולחן. עכשיו, לכל אחד הפרופיל הלינקדין שלו יש אנליטיקס פרטי שלו, בתור בעלים של פרופיל, אני יכול לראות בפרופיל שלי כמה כניסות יש לי ב-90 יום האחרונים, זאת אומרת, כמה טראפיק יש לי בפרופיל, בכמה חיפושים עליתי, אם זה הפוסט האחרון שלי, אז כמה צפיות יש לי בו. עכשיו, בגדול, המספרים האלה צריכים להיות בעלייה כל הזמן, זאת אומרת, חבר'ה שהם, ואנחנו נגיד בסוף, בעצם איך עושים תחזוק מקצועי, במינימום זמן, זאת אומרת, אנשים היום נכנסים ללינקדין, אומרים, תשמע, אבי, מה, אני צריך עכשיו להיות בעוד מקום, אני כבר בפייסבוק, אני כבר באינסטגרם, או שאין לי זמן לזה, אני כבר בלימודים, אני עובד חצי... שאנשים נזכרים בלינקדין רק שמחפשים עבודה, וזה עצוב. כן, זה משהו. אז באמת אנחנו נגיד, גם, בוא נגיד, מי שיש זמן עוד יותר, אז בכלל ירוויח, כי אנחנו באמת נגדיר מצב היום שאנשים נכנסים ללינקדין, והם לא מסתכלים ימין לשמאל, בעצם שואלים עצמם מה אני עושה מכאן, אנחנו נסביר בדיוק מה עושים בלינקדין, זאת אומרת, הפרופיל מתוקתק, הכל יושב במקום, מה אני עושה מעכשיו, מה, ליצור חיבורים, לעשות, מה לעשות, אז אנחנו נדבר על הכל בצורה מסודרת, יש לנו פה את האזור של הפיצ'רד, אני רוצה רגע שאנשים יבינו את העניין הזה של הפיצ'ר, זה משהו שמופיע כאן ברקומנדד, זאת אומרת, בגדר המלצה, זה אומנם מופיע כאן, מה שכן זה מקום מרכזי מאוד בפרופיל. יש לנו פה הזדמנות לשים משהו שיעלה את הערך שלנו, שיקשר אותנו לתחום, במקום מרכזי מאוד בפרופיל, שהוא לא בצורה של טקסט. בסדר, אני יכול לשים פה איזה PDF אולי של המלצה, או תעודה, או תמונה אולי מאיזשהו כנס מקצועי, או משהו, כל דבר, תוכנית לימודים, וידאו, כל דבר שיכול באמת להביא את היכולות שלי, ברמת השיווק, כג'וניור, פרויקט אולי שעשיתי, אולי קישור לתיק עבודות, בסדר, דברים כאלה, קישור לאתר של החברה שעבדתי בה, אם זה חברות גדולות. לא חסר למדמד. יש לי, גם זה הולך פה קצת רקע לתוכנית, יש לי בעצם מועמד שהוא בתוכנית, והוא עבד, עובד עדיין למעשה, במקום שבעצם, אתה יודע, בית יולנדה, בית כזה של, אתה יודע, למעשה ניצולי שואה, אתה יודע, אנשים רגע לפני מה שנקרא רגע האחרון בחיים שלהם, זה יוצא הולנד, ואני אמרתי לו בעצם, שברגע שאתה מעלה, מן הסתם מטשטש את הפנים, כן, כי אין אישור להעלות את התמונות שלהם וזה, אבל רואים ניצולי שואה, רואים את הדברים האלה, זה משהו שהוא נותן ערך על הבן אדם, עזוב שזה גם מקום עבודה, זה נותן ערך על האישיות שלו, ו-HR או HRית שרואה דבר כזה, זה מוסיף המון ערך, לאו דווקא, אתה יודע, ברור שיש פה עניין עסקי וזה, אוקיי, מה הוא זה, אבל עניין ערכי, כי אתה להכניס עכשיו מישהו לעבודה, זה כמו להכניס מישהו אליך הביתה. אתה רוצה לדעת שאתה נמצא עם האנשים הכי טובים, ושאתה רואה בן אדם כזה שעובד עם אוכלוסייה כזאת, זה ערך מוסר. אז אמרתי לו, במיידי להעלות כמה שתמונות, מן הסתם לטשטש את האנשים, זה שהמשפחות לא יתפעו, משהו זה. חד משמעית, תשמע, זו נקודה חשובה מאוד. אני אישית, ב-2018, עשיתי, בוא נגיד, איך נקרא לזה, מחקר, באמת משהו כמו, על 3,000 מגייסות, מגייסים, ושאלתי האם באמת מועמד שבא ומציג התנדבות או עשייה חברתית, לגמרי. האם תהיה לו קדימות על פני אותו מועמד עם אותם נקודות פתיחה, אותו ניסיון, אותו השכלה, זאת אומרת, אם זה משהו שנותן איזשהו ערך מוסף, 80%, שחר יותר מ-80%, אמרו שכן. זאת אומרת, זה משהו שכמו שאמרת, זה כמו שאני מכניס את בן אדם הזה אליי הביתה, זה בסופו של דבר, די, אנחנו כמה, חצי מהיום שלנו יותר, אנחנו בעצם בעבודה, אז חד משמעית כן. נכון, אתה רוצה לדעת שנמצא ומוקף עם אנשים הכי טובים שיש, ואותה HR-HRית, זה פחות מעניין את הרקע המקצועי, יותר בדיוק הרקע האישי. כי היא רוצה לראות שהיא מסתכלת, נגיד, על המקום עבודה, על המטבח, אתה יודע, על כל הפוליטיקות הקטנות, משחקי הכס, שיש אנשים באמת איכותיים, אתה יודע, נגיד, והם יושבים בסבבה וכיף להם ביחד, וכולם באווירה טובה ובית טוב, מאשר, וזה אין מה לעשות, אנשים שעובדים, שמתנדבים, שנמצאים בסביבה כזאת, ערכית, בוא נניח בצד מקצועית, אבל ערכית הם ברמה הרבה יותר גבוהה. חד משמעית נכון, לגמרי. אז יש לנו את הדבר הבא שהוא נקרא About. עכשיו יש לנו פה, בגדול, אני חושב שזה מהניסיון שלי, זה המקום שאולי חבר'ה הכי הרבה מסתבכים איתו. זאת
אומרת, עד שבכל פעם שאני בא ואני אומר, אוקיי, בואו תרשמו על עצמכם, אז רגע, מה אני כן רושם, מה אני לא רושם? אין לי ניסיון, אז מה, אז נרשום את זה, ואם עשיתי כמה דברים, אז על מה יותר לשים דגש? אז בגדול, יש לי פה, אני רוצה לתת ככה שני דרכים לגשת לזה. הגישה הראשונה זה בעצם תבנית כתיבה, שהיא גם ככה, היא מאוד מוכרת, היא גם מולצת ככה לרעיונות עבודה, זאת אומרת, ברגע שאני מקבל שאלה של, טוב, בוא תספר לי על עצמך, ואני עכשיו בא ולבן אדם כבר יש את הקורות חיים שלי לצורך העניין, והוא רוצה באמת לדעת איך אני רואה את עצמי עכשיו מתחבר למשרה, או מתחבר לתחום, או באמת דברים שלא כתובים בקורות חיים, זאת אומרת, ממה שאני, בקורות חיים כתוב מכאן עד לכאן, מכאן עד לכאן, בשנים האלה עשיתי ככה, בשנים האלה, אז בוא תן לי רגע את הסיכום, זאת אומרת, של כמו שאתה רואה אותו בצורה מקצועית, אז תמיד כתיבה הזאת נקראת טריפל אס, שלושת האסים, האס הראשונה נקראת סקסס, זאת אומרת שאנחנו מתחילים לרשום על עצמנו, אנחנו מתחילים מהבגדול, זאת אומרת, אם אני עכשיו בתחום המחירות בהייטק, ואני עכשיו בתחום המחירות בכלל, נגיד חמש שנים, לצורך העניין, ויש הרבה כאלה, אז אני יכול להגיד בחמש שנים האחרונות עוסק במחירות ב-1, 2, 3, ולהתחיל לפרט בעצם משם. הדגש הוא להתחיל מהסקסס, מהבגדול, אוקיי, במספר שנים ממש, או בכלל בתקופה, להגיד בתקופה של ככה וככה, ולפרט בעצם מה עשיתי שם. כל עוד כמובן זה רלוונטי. הדגש הוא להתחיל מהבגדול, לצייר את זה כמשהו גדול. נגיד לסטודנטים, מה שאני אומר, אם עכשיו בעצם נמצא בשנה השנייה, מבחינתי זה בשנתיים האחרונות. בשנתיים האחרונות אני לומד תואר, בסדר? בשלוש שנים האחרונות אני לומד תואר. זה נשמע אחרת מסטודנט, third year, בסדר? זה משהו שחיים אותו. אז זה ככה, זה אחד. האס השנייה היא נקראת strength, חוזקה. אנחנו בעצם בוחרים איזושהי חוזקה אחת, אנחנו עוברים מהמקרו אל המיקרו. אנחנו בוחרים איזו חוזקה אחת, שתיים, ורצים איתם. עכשיו, חוזקה זה לא חייב להיות משהו שהוא טכנולוגי, או בסדר, זה לא, אנשים חושבים לינקדין, אז בואו נרשום איזה חוזקה טכנולוגית. חוזקה זה יכול להיות דברים שהם מעבר, זה יכול להיות חוזקה שהיא ממש בין אישית, זה יכול להיות עבודת צוות, זה יכול להיות אולי משהו ספציפית במחירות, זה יכול להיות באמת העניין של יסודיות, זאת אומרת, להתחיל משהו, לעשות אותו מההתחלה עד הסוף, לא חסר, בסדר, זה באמת, ואפשר גם לתת דוגמאות, זאת אומרת, מדברים שעשיתי בעבר. העס השלישית נקראת סיטואשן, מצב בגדול, פה אנחנו חותמים על העסקה. מה זה בעצם אומר? זה יתחיל במילים בימים אלה או בחודשים האחרונים, ובעצם זה יבוא ויגיד את המילים, אני מחפש מקום שאני אוכל לקדם עם היכולות שיש לי, אני מחפש מקום שאני אוכל להביא את הכלים שרכשתי, להביא אותם מידי ביטוי באופן הטוב ביותר. הצד השני חייב לשמוע את זה ולהבין עם עצמו, שבעצם הוא מקבל פה ווינר, הוא מקבל פה מישהו לצוות שלו שיקדם אותו. הוא לא מקבל פה מישהו שבא להתעלות עליו, או מישהו שבא לתפוס עליו טרם, או מישהו שמחפש להתפתח, מישהו שמחפש לגדול, מישהו שיש לו כלים, מישהו שעם רצון, עם מוטיבציה, בסדר, זה משהו שצריך להיות מורגש בעצם, מפה מהפסקה הזאת. זו פסקה מקצועית, אני גם באמת ממליץ בגדול, ברעיונות עבודה, אמנם זה כבר ככה עולם אחר, לבוא ולהביא את הביטחון הזה, של גם להתחיל מהבגדול, לתמצת את זה אחר כך למשהו יותר ספציפי של חוזקה אחת, שתיים, ולעבור לסיטואשן בסוף באמת מה אנחנו רוצים. הכלי השני זה כלי שהוא תומך לינקדין, זה כלי חיצוני מותאם ללינקדין, זה נקרא linkedinbiogenerator.com, כלי חינמי, שברגע שאני נכנס לקישור הזה, אני יכול לסמן create your LinkedIn summary now, הוא שואל אותי שאלות, אני ממלא שם אופציות, עונה בעצם, יש שם open fields, אני יכול לרשום, זה בונה לי משהו מקצועי, מותאם ללינקדין, אוקיי? זה משהו לעבוד איתו, זאת אומרת, אני יכול לקחת את זה. לא הכרתי בכלל את הכלי הזה, איזה יופי. כן, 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 כלי מקצועי מאוד, אני ממליץ עליו אפילו למרצים, מרצים באים אליי, אומרים לי, תשמע, השתמשתי בו, זה כלי מטורף, איך לא הכר אותו לפני? מה בעצם הוא עושה עוד פעם? הוא נותן לך בעצם את ההכוונה הנכונה, מה לרשום באבאוט לפי הרקע המקצועי שלך, או הרקע האישי שלך, ועושה לך מישמש כזה? כן, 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 זה ג'נרייטור של הפסקה הזאת, של האבאוט. אני יכול לסמן שם מתוך אופציות, בעצם מה עשיתי, מה התפקיד שלי, דברים שעשיתי בעבר, אני יכול לרשום בכתב, בטקסט בעצם, והוא לוקח את זה ומייצר מזה משהו מותאם ללינקדין, זה כלי שהוא מותאם ללינקדין, זו החוזקה שלו. הרבה פעמים חבר'ה עובדים עם זה, אומרים לי, תשמע, זה סגר לי את הכל. ויש גם חבר'ה שאומרים, תשמע, זה לא חיסה לי את כל הפינות, זאת אומרת, אפשר לקחת את זה ולפתח את זה. מה שכן, זה כלי באמת לעבודה,
ואני ממליץ, כאילו, כל פעם שחבר'ה באים ומשתמשים בו, אומרים לי, תשמע, קידם אותי כאילו מאוד, כן, אני יכול לקחת ולפתח את זה יותר, מה שכן, לעבוד איתו, בסדר, זה כלי שהוא מותאם ללינקדין, בקטע הזה, מאוד ממליץ. אז דיברנו באמת, שחר, דיברנו על הקאבר, דברים שהם ויזואליים וכו', דברים שהם ככה מחוץ אמנם קצת לפרופיל סאמרי וכאלה, יש פה את השלד של הפרופיל, זה האזור שאני קורא לו השלד, כל מה שנקרא background, זאת אומרת השכלה, ניסיון, התנדבויות, תעודות, חבר'ה פעמים עושים נגיד קורסים, נגיד ביודמי, מי שמכיר, פריקאוט קאמפ, קורסרה, ומקבלים שם תעודות, אוקיי, הרבה חבר'ה למשל עושים את הקורס, אפילו לא יודעים שהם קיבלו סרטיפיקיישן, יש שם תעודות, בכל אתר כזה יש אזור אישי, אני יכול לראות בעצם את התעודות שקיבלתי. ההמלצה היא, אם זה דברים שהם קשורים במה שאני מכוון אליו, חד משמעית להוסיף. אני אוסיף את זה, בטח. כן, כן. כי זה רלוונטי, זה לא, אתה יודע, זה לא עכשיו משהו שהוא עשה להתפתחות אישית, שזה גם מאוד מאוד חשוב, אבל אם זה פונה, נגיד, למשל, עשינו בדיוק תוכנית הכשרה כאיש מחירות, או כמשהו שאנחנו רוצים בעצם להיכנס, לעבוד בהייטק, ואנחנו מאוד מפוקסים, ועשינו את זה והכל, ונכניס את זה, כן? אני פחות מעניין אותי, התעודה, יותר מעניין אותי שאנשים ייכנסו לעבוד, אבל אני מדבר על דברים יותר פרקטיים, כן, זה, זאת אומרת, בטח. כן, זאת אומרת, תראה, בסופו של דבר שבאים לאנשים רגע, חייבים להבין את זה, שבאים להתרשם מועמד, צריכים לראות את הקשר בינו לבין התחום, זאת אומרת... בין המשרה, נכון, כן. כן, בדיוק, בין המשרה לבין באמת, שהוא הבן אדם הנכון, אני רוצה לשכנע את עצמי שזהו האחד. נכנסתי כבר לפרופילינג שלו, זאת אומרת, קיבלתי את הקורות חיים, הוא יצר איתי קשר, אני בא עכשיו להתרשם ממנו כי אני מחפש לשכנע את עצמי למה זה האחד. אנשים באמת, הם לא, יודע, הרבה פעמים יש את ההרגשה הזאת של סתם קראו לי לרעיון, זה לא התקדם ושם זה נגמר, והם לא היו רציניים או משהו כזה. הם מחפשים לאייש את המשרה הזאת. בסדר? אז אנחנו באמת רוצים לתת להם רק את הסיבות למה כן. אז זה ככה מתוך הסיבות האלה של למה כן ואיך כן לקדם את זה. אתם יודעים, אני תמיד אומר, אנחנו היום באמצע אוגוסט 2022, זה הזמן להכניס אנשי מכירות, שירות, קשרי לקוחות, הייטק, לא רק למתכנתים, או הייטק או מקצועות לא טכנולוגיים, זה הזמן עכשיו. רשות החדשנות הוציאה מסמך ממש בשבועות האחרונים, אולי אפילו מהשבוע האחרון, יש 33,000 משרות לא מאוישות היום, וואו. בתפקידים לא טכנולוגיים, זאת אומרת, אם זה יותר הזדמנות מזה להיכנס להייטק, וולקאם. ממש, וואו, זה מטורף. זה מספרים מטורפים, תשמע. כן. אז יש לנו פה איזשהו דגש, בגלל. שאני רוצה שאני אתכה לחבר'ה על הכל, בגדול, בכל הבנייה של הפרופיל, הדגש הזה הוא description, זאת אומרת, גם שאני אבוא להוסיף השכלה, גם שאני אבוא להוסיף ניסיון אולי, או תעודה, תמיד יהיה מקום של description, של תיאור, לא לוותר על זה, לא לוותר על זה, חבר'ה, קוראים זה כברור מאליו, אתה לא צריך, אם עשיתי איזושהי משרה שקשורה בתחום, בסדר, יבינו לפי הטייטל, בעינם לא צריך לנחש בעצם מה עשיתי, אוקיי, אז הטייטל הוא רלוונטי אולי, קצת, בכמה מילים, אני תמיד אומר, תרשמו איזה שלוש נקודות, אם נגיד זה איזושהי השכלה מסוימת, או לא משנה, קורס מסוים, לרשום בכמה מילים בעצם מה הוא נתן, כמה זמן זה היה וכו', לפרט על זה. אם זה עבודה שקשורה, או כשהיא בתחום, אז אני אומר, תמיד לרשום בגדול מה היה, לפרט, עבודה עם, עבודה מול, אחריות על, מה, הצבא, יעדים, דברים, מחירות, לספר, לפרט, באדם לא צריך לנחש. יש את ה... אני גם, אתה יודע, אני תמיד מסביר להם ששואלים, מספר על עצמך, זה בעצם רוצים להיות קורלציה לעומת מה שהם קוראים בדף, שזה, אתה יודע, הדיו סופג הכל, לעומת איך אתה מציג את זה כבן אדם, ויש לפעמים, אתה יודע, איזה שהן תופעות לוואי, שאני לפחות יצא לי, שאני גייסתי, תופעה שגייסתי בעצם לתפקידים, הכל מופיע בקורות חיים, אתה יכול לקרות, כאילו באמת, ענו לי ככה, לרמוד אתה רואה שבן אדם כאילו איש מכירות הוא לא, הוא לא ורבלי, הוא לא מתאים להגדרת תפקיד, ומה שנקרא, החלתי לחייל בהצלחה, זאת אומרת, הרושם הראשוני הזה, השתיים וחצי שניות, שאתה אומר, ספר לעצמך, ומישהו עונה ככה? וואי, זה מטורף. זה ברייקר רציני מאוד. אני שנייה רגע פה, אני מסכנים, שנייה. אתה יכול להמשיך, בטח, אני פשוט, השיחה כל כך... בסדר גמור. ונהיה לי חם פה במשרד. וואי, אז ככה, זה בעצם השלד של הפרופיל, אם דיברנו על השלד, וככה קצת על החיצוניות של הפרופיל, הגענו, מבחינתי, אני תמיד מגדיר את זה, למנוע
של הפרופיל. זאת אומרת, האזור הזה של הסקילס ואנדורסמנט, זה אזור שבעצם עושה בשבילנו את העבודה השחורה. יש את העניין של העלייה בחיפושים, יש את העניין של אפילו פוסטים שאנשים מעלים, דברים כאלה, לא מבינים כמה האזור הזה הוא קריטי. בסדר, זה game changer. באמת, כן? וואו, למה? כי... אז ככה, יש, אני כבר אגיד, כי זה באמת עניין של כמה דברים. אוקיי, זה כמה דברים שהם מתחברים, לכדי זה שבאמת האזור הזה יקבל את הטייטל של מנוע. זה ממש, זה הלב של הפרופיל. אחד, זה בעצם לשים לב, יש לנו פה הזדמנות, כל סקיל הוא לא, נכון שהוא נקרא סקיל מבחינת הלינקדין, רק שבנוסף לזה הוא מילת מפתח, זאת אומרת, הוא איזשהו buzz words, אוקיי, שהוא בעצם קישור שלנו, הוא סקיל שלנו. אז מבחינת העלייה בחיפושים, אני הרבה פעמים אני מדריך מגייסות, איך להשתמש בפרימיום רקרוטר, איך להשתמש בפרימיום רקרוטר, ואנחנו מבצעים גם שלנו את השלב המעשי של ה... של החיפוש בוליאני ודברים כאלה, ואנחנו מחפשים מועמדים סתם בשביל ככה שהם יוכלו לתרגל. כל פעם שאני עושה את זה, אז אומרת לי, תגיד לי רגע, אחרי חודש או אחרי שבוע, אומרת לי, תגיד לי איך המועמד הזה הגיע אליי לחיפוש? איך זה יכול להיות? אני בודק, אני אומר לה, בוא נלך רגע לסקילס, היא אומרת לי, בוא נשמע, בגלל שזה כתוב לו בסקילס, הוא עלה אצלי. האזור הזה זה אזור של לינקדין נותן לו עדיפות. מעבר לזה, אנחנו עוד שנייה נראה את זה, היום יש את הדבר הזה בלינקדין שנקרא לינקדין ג'ובס. בעצם אני יכול, יש משרות שמתפרסמות בעצם בתוך הלינקדין, אני יכול להגיש מועמדות, לכל משרה שמתפרסמת, מי שמפרסם משרות בלינקדין יודע, שאני חייב למלא אזור כזה של סקילס, אוקיי, יש את הג'וב דסקריפשן, ויש בעצם את הסקילס שדרושים עבור משרה. זה בעצם הצ'קליס, שאני תמיד מדבר עליו, כן. מה הצ'קליס שאותו מגייס רוצה מהמועמד לקבל. נכון, ויש מאצ'ינג, אנחנו עוד שנייה נראה את זה, וואו. בין הסקילס שהמשרה דורשת, ובין הסקילס שרשומים בפרופיל. ממש טינדר, אומרת, כן. זה נושא. מקומות עבודה, מדהים, איזה יופי. כן, זה מאוד מאוד חשוב, אנחנו עוד שנייה גם נראה את זה. מה שכן, שוב, פתאום האזור הזה של הסקילס כבר לא מדבר על זה ש... יש את העניין של ההתאמה לפי סקילס, אז פתאום כאילו, רגע, מה, הטייטל שלי היה רלוונטי, האבאוט שלי היה כתוב טוב, ההשכלה שלי, והכל מתנקז לדבר הזה של הסקילס. זאת אומרת, ברגע שאני מגיש מועמדות בלינקדין, אז פתאום מה, מישהו אומר לי, רגע מה, הכל היה טוב חוץ מהסקילס, אז אני אומר, לא להקל בזה ראש, וגם הסדר של ההרצאה שלנו גם, הוא בנוי בסדר הזה, ספציפית, שהסקילס במקום הזה, לא, זה for reason, זאת אומרת, יש סיבה למה הסקילס ממוקם באזור הזה של ההרצאה. האידיאל זה בעצם שחבר'ה ירשמו טייטל כמו שצריך, שיהיה מושקע, שיהיה כתוב באמת עם מה שהם עושים, שה-about יהיה כתוב, דיברנו על descriptionים ב-experience וב-education, דיברנו הרבה על כתיבה, ואז הגענו לפה לסקילס. האידיאל זה שחבר'ה יגיעו לפה לסקילס אחרי שהם כתבו, ואז בעצם הלינקדין יוכל להציע להם על סמך מה שהם כתבו סקילס רלוונטיים. זאת אומרת, הלינקדין סורק את הפרופיל מההתחלה עד הסוף, כדי שהוא יוכל להציע סקילס רלוונטיים, אנחנו צריכים לעזור לו, לעזור לנו. אז עכשיו, פה באזור הזה יש אפשרות להוסיף עד 50 סקילס. אני לא אומר להגיע ל-50, כן? מה שכן לפחות, וזה משהו שאני לא מוותר עליו לאף אחד, לפחות 20 סקילס, לפחות. צער, זה עד כדי כך חשוב, ולכל אחד יש את הלפחות 20 סקילס, זה מחקר שאני אישית עשיתי, לכל אחד יש את האפשרות. צער, זה יכול להיות מבחינתי sales management, זה יכול להיות account executive, שזה סקיל בפני עצמו, ו-business development ו-sales development. יש המון סקיל שאנשים אומרים, רגע, מה זה סקיל? כן, זה סקיל, או teamwork, או כל מיני דברים כאלה שאנשים אומרים, בוא נעד, תשמע, כל אחד יכול להגיע ל-20 סקילס, אין דבר כזה שלו, 50 נכון, זה בשמיים, כל אחד יכול להגיע ל-20 סקילס, לא לפחד באמת להוסיף, זה אחד. אנשים שאתם מכירים, נגיד, שהם, בואו נגיד כבר ותיקים בלינקדין, או שהם מסודרים במשרות, דברים כאלה, אפשר להציץ להם הפרופיל, אני בטוח, אני סמוך ובטוח, שאנשים יסתכלו על זה שחר ויגידו, בואו, תשמע, את הסקיל הזה אני גם יכול להוסיף, ואיך על זה לא חשבתי, וגם את זה אני יכול לרשום. להוסיף, בסדר, להגיע לפחות 20 סקילס רלוונטיים, באמת שמייצגים אותנו ואת מה שאנחנו רוצים לשווק, זה חשוב מאוד. מעבר לזה, האזור הזה, וגם זה למה אני קורא לו המנוע. זהו, שכרגע בעצם התוכנית היא מיועדת לג'וניורס, שרובם, לפחות כל מי שמצטרף לתוכנית, אין לו בכלל פרופיל בלינקדין. זאת אומרת, זה א' ב' פה של ה... מעולה. כי לינקדין זה כלי עבודה, ככה אני רואה את זה, זאת אומרת, זה לא... ממש. זה ברשת חברתית, זה...
זה לא הפייסבוק, זה לא האינסטגרם, זה כלי עבודה משמעותי ליצור תקיפה. זה וקורות חיים, זה הלחם והחמאה להתחיל למצוא רעיונות. חד משמעית נכון, ממש ככה, ממש. זה כלי שצריך לעבוד בשבילנו ולפתוח לנו דלתות ולשווק אותנו ובאמת לקדם אותנו. זאת המטרה, אנשים לא נכנסים ללינקדאין כי משעמם להם או כי באמת צריכים עוד מקום להיות בו. עשית הסרטון הזה שעשיתי, אתה יודע, אולי נמאס לכם לראות סרטון של חתולים, בואו ללינקדאין. וואי, ראיתי את זה גדול. יפה, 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 יפה. אז זהו, אז האזור, אז הלינקדאין באמת הוא כלי לכל דבר ועניין. אז מה שאני רוצה שחבר'ה יעשו זה שיבנו את הפרופיל באמת בשלבים שדיברנו עליהם. ורק אז, אנשים לפעמים באים לכאן לסקילס ומתלהבים, שחר, הם אומרים לי, בוא, תשמע, אני יכול להוסיף פה סקילס ודברים כאלה, וישר רצים לפה. אני אומר, לא, באמת לעבוד לפי הסדר, לעבוד לאט כדי להשיג יותר מהר הדברים. אז זה ככה לגבי זה. יש איזה עניין כזה בלינקדאין שנקרא endorsement. זה בעצם אישורים. אישורים על סקיל, על סקילים ספציפית שרשמנו. זאת אומרת, אם אני עכשיו יש לי סקיל שנקרא sales, מישהו חבר שלי בלינקדאין, שהוא קונקט, זה נקרא, שהוא קונקט שלי בלינקדאין, יכול לבוא להגיד, בוא, תשמע, אותו בן אדם באמת יש לו את הסקיל הזה, באמת אני נותן אישור מההיכרות שלי איתו, שבאמת הוא טוב בסקיל הזה, שהוא באמת יש לו את זה, הוא נותן לזה איזה אישור. עכשיו, מה שצריך רגע להבין, יש פה הזדמנות להראות את חוכמת ההמונים על הסקיל שלנו, זה משהו שלא ניתן לראות בשום מקום אחר, בסדר? באמת, על סקיל כסקיל, כקישור אחד-אחד. אז באמת חשוב להבין את זה. אני כן ממליץ לחבר'ה להתחבר אחד לשני וליצור איזושהי נטוורק וכן לפרגן אחד לשני על סקילס רלוונטיים. בסופו של דבר זה מקדם מאוד את הפרופיל. כל העניין הזה של עלייה בחיפושים, כל העניין הזה של חשיפה של הפרופיל, של אפילו של הדירוג של ה-SSI, זה מתנקז לזה. בסדר? זה אחד הדברים, סקילס זה באמת, אני אומר את זה בחד משמעית, זה המנוע והלב של הפרופיל, מה שעושה בשביל את העבודה השחורה, בסופו של דבר, ורואים בו את חוכמת ההמונים, אנחנו נדבר גם עוד שנייה על המלצות, מה שכן, האזור הזה הוא קריטי מאוד, יש את העניין הזה שכמו שהזכרנו, ההתאמה בין הסקילס בפרופיל לבין הסקילס של משרות שמתפרסמות, היום באמת לחלק מהמשרות אפשר לראות, you have 8 out of top 10 skills, ומי שיש לו את הפרימיום יכול לראות את כל השאר. עכשיו זה אחלה, בגדול זה אחלה, מה שכן אני באמת אומר. אני רואה שיש לנו כאן את LinkedIn Learning Certificate, עד כמה LinkedIn בעצם מוצאים את העניינים האלה של קוויז ומבחנים וטסטים החוצה בעצם, לתת לך בעצם כדי שתוכל להשלים את הסקיל שלך. אז זהו, זה נקודה חשובה מאוד, ואני גם, אני עוד שנייה אזכיר אותה. העניין, יש באמת את הלינקדאין קוויז, חוץ מהאנדורסמנט יש את הקוויז, וברגע שאני כן עונה על הקוויז, נכון, אוקיי, זה שאלון של 15 שאלות אמריקאיות. אם אני לא עובר את הקוויז הזה, אז הסקיל נמחק לי מהפרופיל, ואחרי חודש אני יכול בעצם לנסות שוב. מה שכן, אני רוצה רגע לבוא ולהגיד, אם אני כן עובר את זה, אני אקבל איזשהו בדג', אז מבחינת האמינות, זה גם מופיע באמת למגייסים, למגייסות, שאותו בן אדם יודע את זה. זאת אומרת שהוא באמת עבר איזשהו קוויז מסוים וזה. יש שם באינטרנט פתרונות לכל הקוויז, מי שזה מעניין אותו, אני אפילו פרסמתי איזשהו סרטון, איך להשיג בדג' לכל... הנה, יש לנו כאן צ'יטים. אני, תראה, אני רואה את זה, את כל ההתמודדות מול, אתה יודע, רעיון עבודה, גיוס, כניסה לעבודה, כמו משחק, אני רואה את זה לפעמים כמו סופר מריו. כן, כן. אבל כל שלב שעולים, עושים את ה... אתה יודע, אז עלינו עוד שלב, צריך להתלהב מזה. כי תמיד אני אומר, אין הצלחנו, נכשלנו, אין את הדבר הזה אצלי. יש עבד, ואני רוצה עוד כאלה, ויש לא עבד. ותמיד אני אומר... יש ללמוד מזה. יש ללמוד מזה, בדיוק. זה לא טעות, זה שיעור. זאת אומרת, אם אתה עושה אותה טעות פעמיים, אז אתה כנראה את הגנרט, אבל בסדר. זה משהו... וזה זה, זאת אומרת, רגע שאתה עושה את הצ'יטים, בוא תהיה לך עוד בג' ועוד כל מיני, אתה יודע, כאלה ככה דברים. כי זה, זאת אומרת, רגע שאתה יודע משהו, אז אתה יודע גם איך מן הסתם להוסיף על זה עוד, וזה כיף. זאת אומרת, רגע שאתה מכניס, והפרופיל גדל, אתה מתחיל לקבל פניות, זה משחק. פתאום אתה מתעסק, אתה יודע, זה ככה. ובמשחק הזה צריך להיות לנצח, אז באמת הזכרנו את העניין הזה של הבת, ואנחנו בעד לנצח, אנחנו בעד להתקדם. ניצחון שלי זה חוזה, אני רוצה לראות חוזים. יפה מאוד. אז זה צריך להיות לעשות.
אני בעד וכמה שיותר באמת לקדם ולהשיג מטרות. אז ככה, באמת העניין הזה של הקוויז, אני רוצה גם להגיד משהו, לינקדין בגדול מבטיחים, הם אומרים שמהסטטיסטיקה שלהם, 20% מהאנשים שבאמת השיגו את אותו בדג' של הקוויז, יש להם סבירות של 20% יותר להתקבל. זה בסטטיסטיקה שלהם, כאילו, candidates who earn a skill badge at 20% more likely to get hired. מדהים, אוקיי. בדיוק, זה הסטטיסטיקה שלהם, שהם מפרסמים. שוב, העניין הזה של זה גם מתחבר לנו ככה לסקילס, אז באמת זה ככה משהו ש... משרה ש... ש... של... שדניאל דיברה איתי עליה, שבאמת היה 6 מתוך 10 לאותו משרה. וזה לא עובר. זה דברים פשוטים, 6 מתוך 10 לא דווקא זה כן עבר. עבר, וואלה. אוקיי, כן, כן, כן. לשכה של עורכי דין, זה כזה ציון עובר ממש. וואי, מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. אז לגמרי, ויש באמת את היום שבאים להוסיף סקילס, יש מנוע חיפוש של סקילס. עכשיו, בגדול צריך להבין, מדובר כאן מנוע חיפוש שהוא מובנה בלינקדין למילות מפתח. אני הרבה מה שאני אומר לעשות, זה אם עכשיו אני בא לחפש את הסקיל שלי, אני הפעם נראה עוד סקילים שקשורים. מעבר לזה, אפשר אפילו לרשום על דף דברים שהלינקדין נתן לי, ואז אני בעצם הולך ושוטל אותם בפרופיל, אני עושה איזה רוורס אינג'ינירינג, ומוסיף את זה בעצם במקומות רלוונטיים. אם עכשיו אני רושם נגיד סיילס, והלינקדין בא ואומר לי, שמע, יש לך סיילס מנג'מנט, וסיילס רפרזנטיב, וסטרטג'י אוף סיילס, ודברים כאלה, אני הולך ואני מבין שמבחינת הלינקדין הוא זיהה את זה כמילות מפתח, כמילות שהן חשובות, שהן מופיעות הרבה בג'וב דסקריפשנים, או שבאמת שיש עליהם דיבור, שהן באמת אלה מילים חמות, אז אני הולך ומוסיף את זה גם אחורה פה, אולי באבאוט, אולי באמת... לינקדין בא ואומר לך, בוא, גיסנו, בסדר, אחי, אחותי, זה, עצור, תוסיף את הסקילס הזה, זה, כי הוא more 20% likely to get hired. זאת אומרת, אני יודע את זה, אני המומחה, כי מה לעשות, יש לי 670 מיליון משתמשים בעולם, 2 מיליון בישראל, נכון? זה הנתונים? לא, זה כבר עלה. זה היה 670, עכשיו בסוף 2021. זה עלה כבר ב-2022, אנחנו נראה כרגע ל-810, מעל 810 מיליון משתמשים בעולם, כן. וואו, וואו, וואו. כן, כן. וואו, זה המדינה השלישית כבר רביעית בגודלה בעולם, כאילו, לינקדין היה מדינה, אז ככה אומרים. מטורף, לגמרי, לגמרי, לגמרי. זאת אומרת, אז אתה לא יכול להתווכח עם 800 מיליון משתמשים, וזה כזה דבר שאני מוריד, אני יודע לך, הם יודעים עליך הכל. כן, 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 כן. תשמע, פלטפורמה, אנשים שוכחים, פלטפורמה של מייקרוסופט, זאת אומרת, הרבה פעמים יש קצת כמו, מה זה לינקדין? תשמע, מייקרוסופט עם כל הגב שלה, אתה יודע, אי אפשר בסופו של יום לערער עליה, או אתה יודע. למה לדעתך מייקרוסופט רכשה את לינקדין? מה הקטע של מייקרוסופט? אני חושב שבגדול מייקרוסופט בדצמבר 2016 היא רכשה את לינקדין, היא עשתה את זה כי היא הבינה שהיא חייבת איזושהי דריסת רגל, בחברתי משהו, זאת אומרת, אז באותם שנים... היא לא רכשה רק את לינקדין, היא רכשה גם את דיסקורד, זאת אומרת, יש פה עוד איזה שם... נכון, את גיטאב, באמת עוד כמה זה, עשתה רכש בענן ועוד כמה דברים, כי מעניין אותם מאוד לעשות, כאילו לקחת, בוא נגיד, בעלות על תחומים מסוימים, והיא כן הבינה שיש לה פה משהו ביד, זאת אומרת, היום נגיד, הנה, עכשיו היא רוכשת גם את נטפליקס, זה לא סתם, זאת אומרת, יש פה הרבה חשיבה מאחורי זה, הרבה אומרים, תשמע, אני אפילו אומר את זה ברעיונות, זה התשובה של מייקרוסופט לפייסבוק, זה לא דווקא נכון, כי לינקדין במהות שלה היא קצת שונה מפייסבוק, זאת אומרת, היא אומרת, אני מוגרת... לא, לא דומה, פייסבוק, אם יקליטו אותי אני אכחיש, בסדר? פייסבוק זה רשת מטה בגדול, חוץ מקהילות, זאת אומרת, אני מאוד אוהב את הקהילות, אני מאוד אוהב סתם לאתר את המועמדים של כל מיני פרויקטים שאני עושה, אבל כרשת אורגנית היא מטה, ממומן עובד, אין ספק, ובאינסטגרם אותו דבר, זאת אומרת, וואטסאפ, כל המטה הזה, לא סתם קראו לזה מטה, הם ידעו כנראה לאן הם הולכים. לגמרי. ולינקדין, בדומה לטיק טוק, מבחינה אורגנית, אתה יכול להתפוצץ. וואו. אני, היה לי סרטון, אני חייב להגיד, היה לי סרטון של חודש חיים מתנה של אלה ספורטס, בעצם קחתי אותו, שמתי אותו אצלי בפרופיל. חברה שמגייסת בעצם, אני הולך לדבר איתו עם המנהל שיווק, איך הסרטון, למה הוא עשה, כל הדברים האלה, והם גייסו בעצם כל הקונספט שהם אמרו, בוא, יש לך חודש חיים במתנה, יענו, בוא תעבוד מהבית, ואז הם גילו שזה חודש חיים במתנה. וסרטון הזה הפך להיות ויראלי ברמות שאני...
הגעתי ל-185,000 צפיות. וואו! במצב של כמעט 3,400 לייקים, כאילו 180 ומשהו אלף צפיות, זה כל תושבי חולון, בגדול, כן? כל העיר חולון. וואי, תשמע. ראתה את הסרטון, זה מטורף. זה מטורף. ואתה יודע, להגיע לכזה עוצמה בצורה אורגנית לחלוטין. אורגנית לחלוטין, זה מטורף. כן, אורגנית. עכשיו נגיד, לפני שבוע גם הוצאתי סרטון של עמותת תפוח, גם שוב דברים שאני מדבר עליהם. רואי שטנץ, למה בהייטק כולם משובטים, נראים אותו דבר, מדברים אותו דבר, ואני מאוד מדבר על דייברסיטי ואינקלוז'ן, ובוא נכניס, אתה יודע, שונות, ובוא נכניס חרדים וערבים, ובוא בכלל ניקח את כל ההייטק למקום אחר. זה הדריסת רגל שלי שאני רוצה לעשות. וזה גם הגיע למשהו כמו איזה 60-70 אלף צפיות, 400 לייקים, וזה הכל אורגני, זאת אומרת, איזה כוח זה, יש ללינקדין. זה עוצמה מטורפת, כן. בצורה אורגנית, לשתף, קומנט, לייק, ופשוט להעיף, לגרום לדברים להתפוצץ, שבפייסבוק להגיע לאותו דבר, הייתי צריך לשפוך איזה כמה אלפים. וואו, חד משמעית, כן. וואו, וואו, לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה, תשמע, זה חד משמעית, נכון. יש לנו בגדול, אני ככה אמשיך ככה אולי בחלק האחרון, לפני האחרון, אחד לפני האחרון, המלצות. עכשיו, יש את העניין, שחר, יש את העניין של ההמלצות של פעם. זאת אומרת, מישהו כותב לי מכתב המלצה, איזה PDF או אפילו זה. אם אני לא שולח את זה ביחד עם הקורות חיים שלי, לא ידעו על ההמלצה הזאת. בסדר, רואים לו מבקשים ממני, אז לא יודעים. היום בלינקדין, ברגע שכותבים לי המלצה, זה מופיע 24/7 בפרופיל, זה מייצג אותי. אפשר לראות מה היה הקשר בין הבנאדם שקיבל את ההמלצה לבין הבנאדם ממליץ, הכל בצורה מסודרת. גם הלינקדין שואל, זאת אומרת, הוא לא משחרר אותי בלי זה. אז יש לזה המון משקל, אני ממליץ מאוד ללכת ולדאוג להמלצות. ללכת ולדאוג להמלצות, כן גם לפרגן, אוקיי, לא פחות חשוב. באזור הזה, רשום גם, יש פה גם את האפשרות של לראות את הריסיב, זאת אומרת, של אותו מועמד, את ההמלצות שהוא קיבל ואת ההמלצות שהוא נתן גם לאחרים. אז אני תמיד אומר, אנחנו רוצים לעבוד עם אנשים שהם מפרגנים, אז גם לדאוג להמלצות, כן, וגם ללכת ולפרגן. זה גם חלק מהעניין, בסופו של דבר, כמו שאמרת, זה כמו להכניס בן אדם אליך הביתה, גם באמת לדעת, ללכת ולפרגן, ולרשום לאנשים המלצות, זה חלק מהעניין. עכשיו, אני כן רשמתי פה, לא מה שחשבתם, שחר, אתה מכיר את זה, שיש לך בגוגל ביקורות, או בפייסבוק ביקורות, שם זה נקרא אומנם ביקורות, זה יכול להיות גם המלצות, מה שכן, ברגע שבאדם כתב שם את הביקורת, זהו, אתה יודע, זה, מה שהוא כתב, זה כתב. פה כל עוד אני לא אישרתי את ההמלצה, זה לא משהו שיופיע, אני צריך לאשר את זה. בגלל אותו אלגוריתם עסקי של לינקדין, שבעצם אתה אמור לשלם כסף לרשת, אז הם לא רוצים לשרוף את עצמם בקטע הזה, זה ככה אני חושב את זה, למה הם עושים. כן, זה יפה. אז זהו, בגדול, מה שאני אומר, לפני האישור, יש כאלה שישר מאשרים את ההמלצה, אני אומר, לעשות איזשהו, אתה יודע, נגיד, אם המלצה היא לא מספקת, או היא לא כתובה מספיק, בן אדם חושב שהוא יכול לפתח את המלצה יותר, להגיד, שמע, תרשום גם על זה, ותרשום גם על זה, ותרשום גם על זה, כדי שההמלצה באמת תהיה טובה. זאת אומרת, שאם אני כן כבר מגיע לזה, וכן, אם אני כבר זימנתי בן אדם לרעיון, ואני עכשיו רוצה לשלם לו 20,000 שקל בחודש, אני כן אשקיע את הדקה הזאת בשביל לקרוא את זה. בסדר, עושים את זה. הולכים ושואלים שואלים אנשים, ומבקשים המלצות. כי באמת רוצים לדעת שבאמת מדבר במועמד הנכון. אז כן, להשקיע בזה, מאוד ממליץ. איך עושים את זה ככה, את הצוגה מהאפליקציה? אני יכול, קודם כל, לשים לב שאני במעגל חברות ראשון, יש את הפרסט, שזה אומר שאני שלחתי לבדם בקשת חברות, בקשת קונקט, הוא אישר או שאני אישרתי אותו. יש את הסקנד, שזה אומר שיש לנו לפחות חבר אחד משותף, והמעגל חברות השלישי, זה בעצם אומר שאין לנו אפילו, אין לנו חבר אחד משותף בכלל. יכול להיות דבר כזה בישראל, לפרופיל של ישראלים? יכול, כן, בטח. אין לך חבר אחד, גילו, פה אנחנו מדינה קטנה. כן, לא, עדיין. עדיין, לא, גם המספר משתמשים בישראל הוא גדל בצורה מטורפת. שמע, ישראל היא מדורגת מקום ה-22 בעולם, מבחינת משתמשים בלינקדין. יש לך את לינקדין ב-24 שפות, ישראל מדורגת מקום 22 בעולם, ועדיין אין לך כאילו את הלינקדין בעברית, מה שכן, שוב, הקצב התפתחות של לינקדין בארץ, זה טירוף, שחר, באמת המספר משתמשים. עכשיו פתחו בחצי שנה האחרונה למעשה מרכז, רכשו חברה. נכון, רכשו אותו את אורי ב-90 מיליון דולר בסוף פברואר. רוצים להקים פה מרכז פיתוח, רק שאני בדיוק כתבתי על טור דעה בג'רוזלם פוסט, זה מתעכב להם, יש את העניין של הפיתורים, זה לא היה הזמן האידיאלי כל כך,
רק שאתה יודע, אין דבר כזה אידיאלי באמת. הם יעשו את זה בסופו של דבר. אז זהו, זה ככה לגבי זה. איך מבקשים המלצה? נכנסים לפרופיל, לשים לב שליד המסג' יש אפשרות של השלוש נקודות, ואני יכול או לבקש או request recommendation או recommend. לינקדין ישאל אותנו בעצם מה הקשר שלנו בין הבן אדם שאנחנו רוצים להמליץ עליו. אז גם הבן אדם שבא להמליץ עלינו, לינקדין ישאל אותנו, רגע, עבדתם ביחד? איפה זה היה? באיזה חברה? מה הוא היה? באיזה... הייתם רוצים? How do you know each other? כאילו, יש other, יש work colleagues, יש friends, יש mates. נכון, בדיוק, בדיוק. נגיד אם נראה פה את זה אצלי, אז יש פה למשל, יש פה מיריאם, worked with Avi on the same team. יש פה נטלי, was Avi client. ג'ונתן worked Avi, different companies. אוקיי, יש פה כל מיני וריאציות של זה. לשים לב, כי לינקדין באמת שואל, כי הוא באמת רוצה להבין, כדי לתת את הערך הזה של של ההמלצה, כמה שיותר שהיא תהיה אותנטית. דיברת על לינקדין בעברית, מתי לדעתך זה יקרה, אבי? אני רואה את זה כרגע, אמצע 2023. ממה שכאילו לינקדין התפתחה בשנים של השפות, הקשר בין מרכזי פיתוח לעוד שפה, זה משהו שלוקח כשנה. כשנה, זה יבוא. לפי דעתי זה יבוא, זאת אומרת, באירופה נגיד היה שנים שלא היה לינקדין בצרפתית או בספרדית, וזה קרה. אז זהו, זה יקרה. לפי דעתי כבר באמצע 2023, זה צריך להיות. דברים כאלה של accomplishments, שוב, זה מופיע תחת additional. דברים כמו למשל של פרויקטים או שפות, אוקיי, זה חשוב מאוד. אם בינם יודע עכשיו, מעבר לאנגלית ועברית, שבוא נגיד שכולנו יודעים, אני אומר את זה ככה מרחאות, כי אתה יודע, אנחנו הישראלים אומרים, אנחנו יודעים טוב אנגלית, עם צרפתית מי שיודע, רוסית. כשאנחנו מתחילים לדבר, אתה יודע, אני עושה איזשהו מבחן כזה באנגלית, ואז כולם מתחילים להישמע לי כמו ארביטמן. קוד סז, שלומי דון בנרוויס, פס פס יצעקה, מתחילים לחנטרש לי, אומר, אוקיי, בסדר, בוא אתה הולך... יש לך גם את דמרי, very good technique. כן, יש לך כל מיני. כן. I like to play in Spain or in Europe, אז... וואי, זה הכי חזק. זה האווירון. אז בקיצור, אז ככה, יש לנו פה באמת את האזור הזה, שאני אומר, נגיד שפות, זה לא משהו שצריכים לנחש. אוקיי, בן אדם שעכשיו, אם עכשיו מישהו יודע רוסית, או באמת משהו שהוא ערך מוסף, או שפה באירופה לצורך העניין, שיכול לתת ערך מוסף הרבה פעמים להרבה משרות. יש משרות שמחפשים גם את האקסטרה שפה, לא צריך לנחש שנכנסים לנו לפרופיל, זה צריך להיות רשום, ויש מקום מיועד לזה. בסדר, המקומות האלה הם מיועדים לכתיבה. ברגע שעשינו את הכל, אנחנו נראה סולם ההתקדמות. אנשים התחילו מבגינר, כמו שראינו בהתחלה, בפרופיל שלקחנו אותו שלא היה בו כלום, זה היה בגינר. כולם, ואני לא מבטר על זה לאף אחד, חייבים להגיע לאולסטאר. אחרי שעשינו את זה, יש לנו פה את הממש, כל מה שנכנס אליו לפרופיל שלו עצמו, יכול בעצם לסמן מטרות. בתוך ההגדרות של לינקדין, זאת אומרת, בתוך ההגדרות של הפרופיל שלו, אני יכול לסמן את הג'וב טייטלס שמעניינים אותי, אוקיי? SDR, BDR, Account Executive, Sales, באמת, לקחת את כמה טייטלים שמעניינים אותי, אני יכול לסמן ב-workplaces, אם אני פנוי רק לעבודה מרחוק, או היברידי, או רק באותו מקום, מיקומים, כאן בארץ אמנם, המלצה היא, אם אני נגיד במרכז, סמן סנטרל פחות, פחות תל אביב, פחות להיכנס לפינה של עיר ספציפית, זה כן נותן, אוקיי, רק שפחות להיכנס לעיר ספציפית, אם אני מחפש עכשיו או סוגי משרות וכו', ויש לי פה בסוף את choose who see you are open, זאת אומרת, אם אני בוחר שכל מי שבלינקדין יכול לראות, אז אני מקבל בדג' כזה ירוק של open to work, ממש על תמונת הפרופיל, ואז ברגע שמריצים חיפוש, רואים את זה, אני לא צריך אפילו לרשום בטייטל שאני open to זה, כי זה רשום לי על התמונת פרופיל, זה מאוד, בסדר, רואים את זה. איך נפטרים מזה? אני מבין שיש עם זה בעיה אחרי זה להיפטר מזה, זאת אומרת, זה כמו איזה קטע. לא, לא, זה אותו דבר, אתה נכנסים לפה ופשוט מבטלים את הסימון. אוקיי. בסדר, זה, אפשר שזה גם דרך האפליקציה, אז אין עם זה בעיה. מעבר לזה, אני יכול לסמן שרק מי שיש לו חשבון פרימיום רקרוטר יכול לראות שאני פתוח. ואז אם יש לי חשבון פרימום רקרוטר, אני רואה את הבאג' אם אין לי, אני לא רואה את הבאג' אז זה ככה, כי באמת חבר'ה שהם נמצאים נגיד הם עובדים כבר והם מחפשים תוך כדי
אז הם אומרים לי, תשמע, איך אני מחפש באופן דיסקרטי, מה, אני אשים את הבאג'ט הזה, קצת שם אותי במצב לא נעים, או אחרי שהם מוצאים, אז איך מורידים את זה, כמו ששאלת? אז כל מה שצריך זה להיכנס לפרופיל וזה שם. הלינקדין ג'ובס, בגדול אחרי שעשינו את הבנייה של הפרופיל, יהיה לנו את זור כזה שנקרא recommended for you, בסדר? הלינקדין בעצם יציע לנו משרות שהן רלוונטיות לנו, זה לפעמים לוקח איזה אקסטרה של שבוע שהלינקדין באמת ילמד אותנו כמו שצריך. מעבר לזה יש פה את הסרט שלמה לצד שמאל, סרצ' בר, אני יכול לחפש לפי טייטל ולסמן מתי, תן לי רק משרות של השבוע האחרון, היום האחרון, או החודש האחרון. תן לי רק משרות עם מספר אפליקנטס נמוך, אוקיי? תן לי רק משרות שאני יכול להגיש easy apply. היום בלינקדין ג'ובס יש אפשרות של, של easy apply, שזה אומר בעצם אני לא מצרף קורות חיים. אני יכול להגיש את פרופיל הלינקדין במקום קורות חיים. זאת אומרת, זה האפליי שלי, זה ההגשת מועמדות שלי. אז יש אפשרות של איזה אפליי. דיברתי עליו בעצם, למה צריך קורות חיים? תפתח פרופיל מקצועי ברמה גבוהה, ויהיה לך הכל שם הבא על זה, וזהו. חד משמעית, כן. אם הפרופיל לינקדין הוא באמת מקיף את הכל, והוא מדבר על הכל, הוא ברמה גבוהה, אז זה מעולה. ובכלל, לינקדין היום לקחו את כל הדבר הזה של הלינקדין ג'ובס, ובאמת להיכנס להייטק, ובכלל להתקדם בקריירה, לקחו את זה כפרויקט. אנחנו רואים את זה באמת במלא מקומות. היום גם כשאני בא להוסיף איזה משהו באקספיריאנס, לינקדין בא ושואל אותי, תגיד, לינקדין עזרה לך למצוא את המשרה הזאת? זאת אומרת, לינקדין ממש רוצים להיות מעורבים, לינקדין ממש רוצים להיות מעורבים בכל התהליך הזה. אני שוב אמרו, זה מה שנקרא אתאפלי, כל פה טכנולוגי, DevOps, Product, System, זהו, נגמר הזה, ממחר המצגת עוברת ל-Customer Success. חד משמעית, כן, Customer Success, זה צריך לעשות פה את ה-adjustments, את ההתאמות, חד משמעית, כן? אני רוצה רגע שנראה איזושהי תצוגה, אומנם זה של חול, מה שכן איזושהי תצוגה של הפרימיום רקרוטר. אנשים אומרים לי הרבה פעמים, תשמע אבי, אם אני מבין נכון, אתה מדבר איתי על עלייה בחיפושים, הרבה פעמים מדברים עם אנשים על עלייה בחיפושים, אז אנשים לוקחים את זה נגיד לעלייה בחיפושים של גוגל, ואומרים לי, תשמע, מי שעולה תמיד במקומות הראשונים, הוא יישאר ככה לנצח, אז מה, איזה עלייה בחיפושים אתה מדבר? כי באמת כל העניין של לעלות בחיפושים, זה לא רק לעלות בחיפוש, אם עליתי בעמוד 10, זה לא יעזור לי יותר מדי, אני רוצה לעלות בעמוד הראשון, או באופציות הראשונות, אז מה זה עוזר לי? אז בחשבון פרימיום רקרוטר, אני יכול לסמן היום, נגיד שאני מחפש מועמד, אני יכול לסמן, תן לי צפי מועמדים שסיימו את ההשכלה שלהם, את ההסמכה שלהם ב-2022. תן לי את אלה שצפויים לסיים ב-2023. תן לי עם כאלה שאין להם הרבה ניסיון. תן לי עם כאלה שיש להם ניסיון מעל ככה וככה. זאת אומרת, החיפושים הם דינמיים מאוד. אין פה עניין של לעלות כל מה מאותם חיפושים. זה בסדר, זה שונה לחלוטין ממה שאנשים חושבים. תן לי את האנשים שעוד לא פנו אליהם, אני יכול לסמן. אני יכול לסמן פה דברים מטורפים. אין פה דבר כזה של, של, של בעצם אנשים שעולים כל מה מאותם חיפושים, או במקומות הראשונים. אין דבר כזה. בסדר, מאוד חשוב לי שחבר'ה ייקחו את זה, שיבינו את העניין הזה של הפרימיום רקרוטר, שזה הכלי שבעצם היום חברות מתקצבות למגייסות, למגייסים, את הכלי הזה כדי להביא את המועמדים בעצם לחברה בצורה הכי טובה. הבאתי פה איזושהי דוגמה למייל שאני קיבלתי, אני רוצה רגע שיהיה ברור, העניין הזה שברגע שבונים פרופיל, והפרופיל הוא ברמה גבוהה, אם אני, כל מה שנשאר לי מעכשיו זה להביא אליו טראפיק רלוונטי, זה מה שייצור לי הזדמנויות, זה מאוד פשוט, כל מה שנשאר לי עכשיו זה להביא לי טראפיק רלוונטי. לי למשל היה 3 חודשים של פעילות, זה היה, אני קורא לזה מסיבית, זה היה בסוף 2021, פעילות שנתתי עבודה בלינקדין, זה מייל שקיבלתי מעל ל-28,000 צפיות בפרופיל. עכשיו, באותם חודשים, באמת הפניות שהתקבלו, זה היה, שחר, זה היה טירוף. זאת אומרת, באמת זה היה מכל כיוון, הבקשות חברות, ההודעות, השיתופים, כל פוסט קיבל חשיפות מטורפות, הטראפיק בפרופיל חגג. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, הלינקדין נותן את ההזדמנות הזאת, לפני זה הזכרת את העניין של החשיפה בלינקדין, זה קורה, זה קורה, זה עדיין קורה בלינקדין, אני אומר לנצל את זה, להשתמש בזה, כדי לפתוח דלתות, להביא הזדמנויות אלינו, בסדר? שבאמת לקבל את החשיפה הרלוונטית. אני רוצה רגע שנדבר ככה בכמה מילים על העניין הזה של בניית רשת קשרים. אוקיי, כי דיברנו באמת על העבודה שהיא בתוך הפרופיל, זה מבחינתי זה אחלה, מעולה, בעצם שיש לו פרופיל לינקדין באמת ברמה גבוהה, זה זהב, זה כלי שיקדם אותו. מעבר לזה, החלק אולי לא פחות חשוב, זה בניית רשת קשרים. אני אומר דבר כזה,
יש, צריך לשים קודם כל דגש, קודם כל על איכות. קודם כל על איכות, רק אחרי זה על כמות. זאת אומרת, אם אני עכשיו, יש את הפרופיל לינקדאין שלי, כן, התחברתי קצת לכמה קולגות, והתחברתי לאנשים שאני מכיר, ומישהו שאני מכיר שלח לי בקשת קונקט, אין בעיה לאשר. מכאן והלאה, להתחבר לאנשים רלוונטיים. אוקיי, לצורך העניין, אולי חברות שמעניינות אותי. זה חברות הייטק, אני יכול להיכנס לנו לדפי חברה, לראות מי עובד שם, וליצור שם את החיבורים. זה ככה השלב של להיות אקטיבי. דיברנו על זה שבאמת אפשר להביא את החשיפה בצורה, בוא נקרא לזה פסיבית, שזה אחלה, זה עובד, יש פניות, זה קורה. מי שרוצה להיות אקטיבי, אנחנו נדבר עוד שנייה על התחזוק השוטף, לעבוד עם זה. זאת אומרת, ליצור חיבורים שיעבדו בשבילנו. כי יש לנו מה שאני אומר זה תהיו על המגרש, אל תצפו מהיציע, לכו תהיו על המגרש. אני קורא לזה בשפה שלי, תהיו אינזאגי. מבחינת אינזאגי, כל מה שהוא ידע לעשות זה להיות ב5-7 מטר ולשים את הצקע על הקטן הזה. היה חיית רחבה, תשמע, אני זוכר את הצקע. היית רחבה, זה בדיוק זה, המטרה, זה לנצל הזדמנויות, זה הכל. מה הם צריכים, אתה יודע עכשיו, הם צריכים לדעת איך לצרף, איך להיות, איך להיות אקטיביים, איך לפנות. מה צריך לעשות, ולינקדין זה, זה, זה הרשת, אין מה לעשות, זה רשת. חד משמעית, כן, חד משמעית נכון. חד משמעית נכון, אז באמת יש פה את העניין הזה של ליצור קונקשנס כל הזמן. עכשיו אני רוצה להגיד על איזושהי מילה, יש היום לכל משתמש בלינקדין מכסה שבועית של 100 בקשות קונקט יוצאות. גם אם אני פרימיום וגם אם אני לא, אין לי אפשרות לעקוף את זה. למה? זה בדיוק דברים, אתה יודע, שאותי אישית יכולים לעצבן, כי זה כמו 5,000 חברים בפייסבוק. מה זה משנה כבר, די, אנחנו כאילו, מה זה 5,000? יש יותר חברים בפייסבוק מאשר, אתה יודע, ולמה רק 100 בקשות חברות בשבוע? כאילו, זה ספאמרי, כאילו מספר יותר גבוה מספאם, זה הקטע? זה מה שאני חושבת? כן, בגדול הרבה משתמשים, זה חדש, אוקיי, זה מסוף 2021 הדבר הזה. אז באמת הרבה משתמשים דיווחו על ספאם וספאם וספאם ו... זהו, אז שמקבלו בבקשת קונקט. כי אני רואה את זה למשל, אתה יודע, שאני למשל עושה, יש דברים שגם אני רציתי לדבר איתך, אתה יודע, אתה שופך פה ערך ברמה כאילו הזויה, כאילו אני... תודה. בחיים שלי לא ראיתי, קודם כל בחיים לא ראיתי מישהו שבא באמת ככה לשיחה איתי, ובא כל כך מוכן, ברמה כל כך מקצועית, ברמה כל כך כאילו לתת ולהוציא זה באמת, אבי... מדהים, כאילו אני יושב כבר שעה פה ושעה ועשרים ופשוט נדהם, ועוד יש עוד, וזה פשוט מדהים אותי. ורציתי באמת לשים, יש איזשהו משהו ככה, באמת ככה קטן שאני רוצה לגעת בו, הרי הלינקדין והרשתות, אבל בואו ניקח את הלינקדין, בסדר? כי זה מה שבאנו לדבר. כן. אנחנו צריכים לעשות דבר שנקרא social selling. נכון. ואני לא יודע, כאילו, הם רואים את זה, הלינקדין זה, אני רואה את זה ככנס, מבחינתי זה כנס, 24-7, כן. כן, 24-7, כל הזמן ביזנס וזה. עכשיו, מה אתה עושה בכנסים? לפחות אני, יש לי את השיטה שלי, אבל מה אנשים בדרך כלל עושים? היי, שלום, נעים מאוד, כך, הנה הכרטיס ביקור שלי. היי, שלום, נעים מאוד, הנה כך כרטיס ביקור שלי. אין את ה, אתה יודע, את ה, מי קצת מינגלינג, קצת בוא תספר לי, נטוורקינג, אתה עושה את זה, אני עושה את זה. כאילו, אתה מצרף בן אדם, ישר אתה שופך עליו איזושהי הצעה, אנחנו מכירים, היינו פה, היינו שם, יש לי מוצר X, אתה עושה Y, בוא נעשה Z, אחלה, אבל זה כבר לא עובד, זה נמאס, אז אני אומר כאילו, כן. איך בדיוק, לא רק ליצור את הרשת קשרים, כמו שאתה אומר, ליצור איכות, איך עושים את ה-social selling? מה בדיוק צריך לעשות, ואני עוד פעם אלך למזגן, כי עוד פעם חם לי? אין בעיה. אין בעיה, אז אני כבר אתייחס באמת ל-social selling, כי זה נקודה, דה, שחר, העלית פה נקודה שהיא חשובה מאוד. באמת העניין הזה של ה-social selling, זה מה שעושה ההבדל. זאת אומרת, החיבור היבש היום בלינקדין, זה לא מספיק, ואם אני ישר בא ומוכר משהו... לך לו את הכרטיס, הנה זה הכרטיס ביקור שלי. זה הכרטיס ביקור שלי, והנה זה בעצם מה שאני... רגע, שנייה, מי אתה, מה אתה, מה מעניין אותך, מה אתה אוהב לעשות, אתה יודע... אני גם רואה את זה המון, אני... תמיד יש את הקטע הזה בלינקדין, אני תמיד מדבר על זה, לינקדין זה כמו חמאס, כן? כולם בכירים. וואי, זה גדול. כולם סיניור, הד אוף, ויפי, ויפי, זה, אתה יודע, כל הדברים האלה, כמו חמאס, ארגון טרור, כל אחד, זה, גם החבר'ה שלי של התוכנית ישר, אני אומר לו, התנהגת בצורה חמאסניקית, או שהיית בסדר ברעיון? כי ברעיון כולם ישר חמאס, כן? עשיתי, כבשתי, הייתי,
האויב הציוני שלם, כל הדברים האלה. קל מאוד ללכת למקום המקצועי, ולאו דווקא למקום האישי. אני רוצה, כשאני עושה את הסושל סלינג, אני רוצה יותר אישי, אבל איך עושים את זה? זה בדיוק זה, זאת אומרת. אז זהו, יש באמת טכניקות, שאני רוצה שחבר'ה יאמצו אותן. היום, בגדול, המטרה שלנו בלינקדין, היא להראות נוכחות בצורה אלגנטית. זאת אומרת, אם אני בא וישר ידחוף, זה לא יעבוד, יש כמה טכניקות לעשות בצורה אלגנטית, שתעבוד בשבילנו. עכשיו, אחת מהדרכים, זה קודם כל, נגיד אם אני שולח את הבקשות חברות, יש לי אפשרות, אנחנו עוד שנייה נראה את זה, של להוסיף פתק או לא להוסיף פתק, אז אני אתייחס לזה בהמשך, זה משהו שצריך לקחת בחשבון, אוקיי? כי פה למשל, אם אני נמצא על המיי נטוורק, ואני נלחץ על קונקט, הוא פשוט ישלח את הבקשת קונקט. אם אני אכנס לפרופיל, אוקיי? ואני אלחץ שם קונקט, הלינקדאין נגיד לי, שמע, איזה יופי, אני כבר שולח את הבקשה שלך, יש לך אפשרות להוסיף פתק, אם אתה רוצה, ואם לא, יש שם אפשרות להוסיף פתק. ושם באמת יש שם מקום ל-300 תווים. עכשיו, איך עושים את זה בצורה אלגנטית? יש את כל העניין בלינקדאין של לייצר תוכן. עכשיו, הרבה חבר'ה אומרים לי, שמע, אבי, כן לייצר תוכן, לא לייצר תוכן. או אם אני כבר רואה בפיד אנשים שכבר העלו תוכן, מה, להגיב להם, ואני לא מכיר, ולא זה. יש פה, אני רואה פה הזדמנות. יש הזדמנות, שאנשים כבר עשינו את החיבורים, ועשינו את, הבאנו איכות, אנחנו רוצים ללכת לפיד וכן, אנחנו רוצים לצורך העניין כן, לתת איזושהי תגובה, להראות נוכחות בצורה אלגנטית. זאת אומרת, היום במיוחד אנשים שמשקיעים בתוכן, וזה לא משנה אם זה ביל גייטס או בן אדם שזה, הם מעלים תוכן, אכפת להם באמת מה יחשבו על זה וכמה באמת זה... כמה אנשים יאהבו את זה וכמה זה עובד בשבילהם. אז אני כן ממליץ להראות נוכחות, זאת ככה דרך אחת. יש, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, את העניין הזה של ההתראות. אנשים אומרים לי, שמע, אבי, אני לא מבין את העניין הזה של ההתראות בלינקדין, שמישהו התחיל עבודה חדשה. למה זה טוב? למה אני צריך להגיד לו קונגרץ בהודעה אוטומטית, ולמה אני צריך להגיד לו אניברסרי? זאת אומרת, הוא מראה, זה לא, היום להתחיל עבודה בלי איזה סוויג, ככה על השולחן, איזה סוויגים ככה, וכל מקום, מה זה? זה ההפך, אני אומר למועמדים בתוכנית, אני רוצה לראות רק סוויג, מבחינתי יהיה לך שולחן מלא בסוויג, כי זה, אתה יודע, זה תופס את העין, אין מה לעשות, זה בסדר. נכון. מדהים, לגמרי. אז אתה רואה, אתה מבין את זה. אז בגדול יש פה את העניין הזה של להראות נוכחות בצורה אלגנטית, שתמשוך את העין, שתזמין את האיכות אלינו. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים לפנות וזה, אנחנו כן נדבר על זה ונשבור את המיתוס הזה. מאוד חשוב שחבר'ה יבינו שבאמת אפשר להיות גם אקטיביים, וזה עובד ויש דרך לעשות את זה, ויש משהו כמה דברים שצריך לקחת בחשבון ולהבין את זה. מה שכן, החיבור היבש של הקונקט זה לא מספיק. בסדר? צריך להתחיל מזה, זה כן, לבנות איכות, זה כן, זה חשוב, זה חלק מהדרך, זה חלק מהתחזוק שלנו, מה שכן זה לא הכל. יש פה איזושהי דוגמה, מישהו שצילם ושלח לי, על זה שנגיד באפליקציה, זה ככה את הסוגה של האפליקציה, מה שכן זה גם קורה בדסקטופ, שמישהו בא ועושה את החיבורים מהר מהר, שחר כמו אוטומציה, טק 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 טק, מהר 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 קונק, לינקדאין מוציא איזושהי הודעה של, תשמע, זה נראה לי כלי אוטומציה, איזשהו סקריפט, פעם הייתי עובד עם הרבה סקריפטים, שהיינו מריצים על הדסקטופ, בחרום, אז לינקדאין אומר, שמע, אני לא נותן לזה לקרות, אני עוצר את ה... בעצם הוא מנתח את המשתמש מהפרופיל, והוא אומר לו, שמע, זה גם יכול להוביל לחסימה, ואגב, זה גם קורה. אז בגדול, להיזהר, זה קודם כל, זה שוב... להיזהר מהקטע שלא לצרף חברים בצורה כאילו, טק, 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 ככה בזה, שלא תקבל כזה הודעה של חסימה, של בלוק. מה? לא, אני אומר, זה מה שהלינקדאין בדיוק, בדיוק. אז יש באמת... מזל שהם לא רשמו, we regret to inform you, we decided to move forward with other candidates. וואי, לגמרי, וואי, בדוק. אז ככה, ברגע שאנחנו נכנסנו לפרופיל לינקדין, או שרצנו נגיד חיפוש בלינקדין, ואז אנחנו לוחצים על קונקט, אז לינקדין בא ואומר, שמע, יש לך אפשרות לצרף את הפתק. עכשיו, אם אני בא עם מטרה מראש, ספציפית, ואני רוצה לקדם משהו עכשיו, כן, אני יכול לצרף פתק, לשים לב שזה פתק של עד 300 תווים, זאת אומרת, זה משהו שהוא קצר, הודעה קצרה, מתומצתת, גם בכלל שפונים לאנשים בלינקדאין, פחות עם איזושהי מגילה עכשיו של, הייתי פה ועשיתי שם וזה, כן להציג את עצמנו, כן לרשום, כן להגיד מה אנחנו רוצים, רק שתהיה איזושהי פסקה ולא סיפור חיים שלם, אז זה ככה האפשרות של הפתק, ובכלל בקשת חברות. עכשיו, אני רוצה רגע להגיד דבר כזה, יש את העניין של הבקשת חברות, אני רוצה שאנשים רגע יבינו איך זה נראה מהצד שמי שמקבל את זה, זאת אומרת, יש פה תמונה ויש פה שם,
ויש פה גם טייטל. עכשיו, לשים לב, מספר החברים המשותפים, נגיד בפייסבוק, זה משהו שתופס מקום, זאת אומרת, נגיד בפייסבוק, אם אני אקבל הקשת חברות, אז אני רואה תמונה שם, ומספר חברים משותפים. בלינקדין, מה שמדבר זה הטייטל, זאת אומרת, עוד פה, אנשים עושים את החיבור על סמך זה, על סמך הטייטל, על סמך הטייטל אני שולח בקשת חברות, על סמך הטייטל אני מאשר בקשת חברות, זאת אומרת, זה משהו שצריך להבין, וככה מחזיר אותי קצת לבנייה של הפרופיל, לקחת את זה בחשבון. בכלל, כל הגישה הזאת היא מעכשיו של להיות אקטיביים. אני רוצה שאנשים יקחו את זה. יש פה את העניין הזה, נגיד, יש פה איזושהי דוגמה למישהי שעובדת בחברת הייטק, לא משנה, זה לא משנה איזה תפקידים, בסדר? היא העבירה 52 קורות חיים של חברים, אומרים לה תודה רבה. בסוויג, נתנו לה איזה נינג'ה. יפה, יפה. בבקשה, הנה, היא קיבלה, היא מצטלמת עם הסוויג, אני חולה על זה, אין לי בעיה. כן, כן, אני גם אוהב את זה מאוד. אז בגדול, אנשים אומרים, מה, תשמע, מה, לפנות לבן אדם כדי להעביר דרכו קורות חיים? אני לא מכיר אותו. תקשיבו, זה אני לא יודע מה, כאילו, יש היום בחברות הייטק ובכלל בתעשייה, את העניין של חבר מביא חבר. ברגע שאותו מועמד יתקבל והוא מחזיק מעל 3 חודשים, אותו בן אדם מקבל בונוס. יש פה אינטרס ברור להעביר קורות חיים דרך אנשים. אבל מי זה החבר? אתה יודע, אני קצת, אני אוהב לצאת נגד מוסכמויות. אגב, אני נכנסתי להייטק דרך חבר, אבל זה באמת היה חבר שלי שהכניס אותי, ועוד ההפך עשינו התערבות, שאם אני אעשה אותו שכר שעשיתי בנדלן, ויעבור אותו, מה שעשיתי בשש שנים, בשנה, אני מוכן לשלם לו משכורת 13, הוא לא מקבל עליי בונוס, אני משלם לו עוד. ואם לא, אז שישלם לי, והפסדתי בהתערבות, שילמתי לו. עשיתי את זה אחרי 10 חודשים. מי זה החבר, אבי? כאילו, אם אני מצרף אותך עכשיו ללינקדין, ואנחנו חברים, אז זה חבר מביא חבר, אז זה קצת מאבד את זה, לא? כי נכון, אני מסכים איתך. החבר שלי הכניס אותי, וידע שאני איש מכירות טוב, עם אנגלית ברמה גבוהה, כי חייתי באוסטרליה, ואקסל ברמה בסיסית, ואתה יודע, קדימה הפועל, בוא נצא לעבוד, מי זה החבר? כאילו אם אני מצרף היום מישהו ללינקדין ואומר בוא תעבוד אצלי, זה חבר שלי? אני יודע עליו משהו? אם אני בחברה בא ומציג אותו כחבר, הוא חבר. יש לי אינטרס להציג אותו כחבר בשביל הבונוס מן הסתם. אני לא יודע על הבן אדם הזה שום דבר, ואם הוא, אתה יודע, חמאסניק, שעכשיו בא ואומר אני והד אוף וויפי וניהלתי פה והייתי סיניור, ובסוף הוא מתגלה כבלוף. אז זה בסה, לא? כאילו... נכון, נכון. אז היום זה נכון, רק שהיום בחברות, זהו, פה נגיד הם פרסמו, אתה יודע, 52 קורות חיים של חברים. לוקחים את זה בחשבון. זאת אומרת, יש פה את העניין של מישהו... אני חושב שהם האנשים הבינו מה הוא חבר ומה הוא, אתה יודע, על הדרך כזה, בסדר? נכון. אם אתה, נגיד, אם הוא בעלה של חברה טובה של אשתך, אז הוא חבר, אתה יודע, ואין מה לעשות, כי אתה חייב לפרגן. אבל אם זה כן. איזה מישהו מהתיכון שפתאום, אתה יודע, איך זה נזכרים בלינקדין, זה כמו מאהבת, אני קורא לזה, כן? נזכרים שמחפשים עבודה, לא חיים ביום-יום. וזה זה, זאת אומרת, היי, מה העניינים? וידאו אני, איזה יום אחד קיבלתי איזה, מה קורה אח שלי? כמו הזמנה לחתונה אני מרגיש, יאללה, וואי. ככה הצגתי אותו, זאת אומרת, אני מכיר אותו מהתיכון, אנחנו לא בקשר, ואם הוא זורם, זורם, ואם לא, אז סבבה, כן. תגידו לי. וברגע כן. שאתה חייב להיות כנס, זאת אומרת, זה לא עכשיו, אתה יודע, אם זה חבר טוב מבית, אתה יכול להמליץ, לתת את המילה, תיתן. ככה אני רואה את זה. אני מסכים איתך חד משמעית. חד משמעית, וגם באמת בהפניה, מי שבאמת הוא כאילו אמין, הוא יגיד, כן, אני מכיר אותו או היכרות אישית, או היכרות מבית, או היכרות באמת שהיא, זה כבר בתוך החברות, זה כבר נושא שהוא... אם הוא first connection, second connection, או third connection, זה. בדיוק. חד משמעית, כן. עכשיו, יש פה באמת את הדוגמה של, נגיד, חבר'ה הפעמים שולחים בקשת קונקט, זה מתחבר לי ככה לבניית רשת קשרים, והרבה פעמים, אתה יודע, נגיד המגייסות או המנכלים, מנהלים, אלה אנשים שהם בדרך כלל מוצפים בבקשות קונקט. זאת אומרת, הם כן מאשרים, הם פעילים, הם נמצאים בלינקדין, רק שהאישור שלהם לא תמיד הוא מיידי. רגע, אנחנו, מאחר ואני מכיר את אורלי, כמובן לינקדינית, וגם אתה מכיר אותה. כן, ברור. אל תעלבי כפרה, בסדר? אני רגע רוצה ככה לגעת פה באיזושהי נקודה, אם יקליטו את זה, אז זה.
אתה רואה, אורני למשל, זה חמאסניקי מדי בשבילי, אבל תגיד לי מה זה, אם זה תופס, בסדר? היא גם VP מרקטינג, אקזקיוטיב, ביזנס פרטר, גלובל, סטרטג'י, ביזדר, קסטמר ג'רני, פרודקט מרקטינג, דיגיטל ריברנדינג, PR, B2B, B2C, אמפלויר ברנדינג, אינשורנס בסוף, שמע, זה טירוף. גס קונסיומר. מה, סלח לי, כן, ואורלי כפרה, בסדר, אל תעלבי, מה לזלזל את עושה? זה מטורף, זה מטורף. זה כמו מערכון של הגשש, כאילו, ובסוף אולי אפשר גם לרשום שהיא מוכרת פלאפל. שמע, זה גם מופק גב, אני כמובן צוחק והכל בבדיחות הדעת ושאף אחד לא יעלב, אבל אבי, מה, זה תקין ככה להוסיף את כל החמאסניקים הזאת? אז תראה, פה, אז זהו, פה זה יותר מדי, אם אני צריך להגיד לתת דוגמה של יותר מדי, אז חד משמעית אני אקח את זה, אני כן בעד לקחת שלושה, ארבעה, זה הגג, talking about זה, זה אני עובד פה, זה אני עושה שם, וכאילו תהיה ממוקד, כאילו, נכון? בדיוק, בדיוק, ברגע שפה אתה יש לך פה גם את האינשורנס, זה פינטק, כאילו מה הקשר פיימא, אמפלויר ברנדינג, B2C, B2B, מה היא עושה, כאילו, זה שהיא סלש, אתה יודע, אז אני קורא לזה גם כללת הטלנט, אני גם מבורך במלא דברים וזה, ויש לי כללה, אתה יודע, עד שהבנתי שבאמת סמארטווי לקח לי את כל הדברים, כולל כל הדברים שעשיתי, ובאמת אני מתמקד בזה, ואתה יודע, אם זה יחץ, הייתי יכול לרשום, אני מומחה ביחס לציבור, אני מומחה בזה, מומחה בזה, ובאמת, אתה יודע, כלכלת שוקה, כל הדברים שמעניינים אותי, אבל זה, אתה מסתכל על הבן אדם, גם ככה אני טיפוס... פה זה טירוף, לא, פה זה טירוף. ככה אני טיפוס שאני קשה לי עיכול, אתה יודע, אני תמיד אומר, כל ה... אני לא פשוט, אתה יודע, אם מישהו אוהב אותי, אוהב אותי, מי שלא אוהב... אני כמו מאיר אריאל, כן? אני לא מיינסטרים, אני... מי שאוהב אותי חולה עליי מעריץ שלי, ומי שלא לא יכול לשמוע אותי, זה בסדר, אני לא גלידה, ואני לא המבורגר, ואני לא פיצה, אני לא... לא כולם חייבים לאהוב אותי. וואי, חייבים להבין... חייבים להבין מה אני עושה, זאת אומרת, פה אני הולך לאיבוד, ואני בטוח שאורלי מוכשרת ברמות, באמת, אם יש לה את כל הטלנטיות וכל ה... אתה יודע, הגשם ברכה הזה, אבל נכון. רבה, היא מוקדת, אני לא מצליח להבין מה היא עושה. חד משמעית, חד משמעית. תראה, אתה יכול להבין ש... בואו רגע נתן לה איזושהי הקלה, אפשר להבין שהיא עוסקת בשיווק? יש פה גם... בישראל יותר משווקים מבני אדם, אתה יודע, זה... ברור, נו, ברור. זה אחד המאפיינים הבולטים. אז כן, לא, תשמע, אני כן, האמת שכן, עכשיו שאני... לא שמתי לב לזה לפני, אז אתה יודע, זה קטע. יש פה באמת מלא דברים. תשמע, זה customer journey. אני אומר לחבר'ה שלי, כאילו, אתה יודע, הם ישר הולכים לי לכל מיני מקומות, אתה יודע, מיוחד ג'וניורס, קל להם מאוד להיגרר לכל מיני... buzzwords ותפקידים של, אתה יודע, של חמאס, project manager, וכל מיני product manager, שזה אחלה של תפקידים, אבל הם לא מבינים בכלל מה האנשים האלה עושים, וזה תפקידים חסמי כניסה גבוהים, ואני אומר להם, חבר'ה, זה העבודה הראשונה בהייטק, לאנשי מחירות ושירות, ה-account manager, ה-SDR, BDR, אין מכם ציפיות, רק תביאו מחירות, רק תביאו שירות, ההפך, אף אחד לא מצפה ממכם עכשיו לאיזה שהם התפוצצות חמאסניקית, פשוט תעשו את העבודה, ואם ברגע שאתה ממוקד בזה, מהר מאוד קל להבין שאוקיי, הוא אקאונט מנג'ר מעולה, אני צריך אקאונט מנג'ר, בוא נגייס אותו לעומת... בדיוק. לעומת, כן, ואורלי סליחה... החמאסניקיות הזאת, וואי, זה מטורף. אבל כן, בוא ניתן לאויב הציוני לשלם, כי זה, כאילו, יש פה כל הצעקה, אני זה ואני זה ואני זה. הכל, הכל, הכל. היא בסוף אומרת, וואלה, שכחתי משהו. וואי, זה גדול. יואו, זה מטורף. מטורף, שמע, זה היה מלא מידע. בכלל, אני רוצה להגיד כמה מילים שנייה רגע על קבוצות לינקדין. בגדול, הקבוצות לינקדין שהן פעילות, חוץ מהלינקרס שאנחנו מכירים שחר, קבוצות של חיפוש עבודה. אני ממליץ לך גם להוסיף את כול הלייק. כול הלייק, הקהילה. נכון, נכון. במיוחד לג'וניורס. מדהים. במיוחד, במיוחד, עוזרים ומשתפים, וזה אני גם מאוד אוהב. זה ככה פשוט רק בשביל להמחיש את הדבר הזה של לעשות נטוורקינג בתוך קבוצות, יש הרבה פעמים מגייסות שהן פעילות, אפשר לראות בעצם מי פרסם את המשרות, כי לקבוצות, הקבוצות לחיפוש עבודה בלינקדין, הן הכי פעילות, כי בדרך חוץ מהלינקרס, הן הכי פעילות מבחינת מספר פוסטים שעולים, אפשר גם ליצור הרבה חיבורים בזמן קצר דרך קבוצה, אתה יודע, מי כמוך יודע, מת בקהילות וזה, אז מת בחיפוש עבודה, להשתמש בזה. עכשיו, בגדול כמה מילים על תחזוק שוטף, אני רוצה רגע, באמת שלחבר'ה ייקחו את הדבר הזה, של מה עושים אחרי שהפרופיל מוכן.
בסדר, אז כתבתי טייטל, ויש לי תמונה עכשיו ייצוגית, וכל מה שצריך, דאגתי לסקילס, דאגתי להמלצות, דאגתי באמת לכל מה שצריך, כל מה שאבי אמר, ביצעתי. יש לי פה למטה, הבאתי פה למטה, את הסרגל שיש בלינקדין, ויש שם עליו הנוטיפיקיישנס, את הפלוס 99. ככה לא נראה מבחינתי פרופיל שהוא מתוחזק. מה שאני רוצה לבוא להגיד, אנחנו עכשיו מגדירים זמן, בשבוע, לחות, שחר זכות 20 דקות בשבוע. זאת אומרת שבינם עכשיו נכנס ללינקדין דרך האפליקציה, דרך המחשב, ובזמן הזה הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. אני אומר לחלק את הזמן הזה בצורה הבאה. אחד, זה להיכנס ללינקדין ולראות מה התראות. עכשיו, יש הרבה התראות שהן לא רלוונטיות. אני אתן רגע דוגמה. נגיד התראות של, לצורך העניין שם כל מיני ראפ-אפ, משהו כזה. בוא נגיד רגע מה כן רלוונטי. אחד, מישהו שהתחיל משרה חדשה. לינקדין בא אומר לי, תשמע, מתוך רשת הקשרים שלך, זה התחיל משרה חדשה. לך תגיד לו, congrats on the new job. או הוא חוגג את יום השנה שלו בעבודה, לך תגיד לו, congrats on your work anniversary. עכשיו, אנשים אומרים לי, תשמע, אבין, למה זה טוב? אני אומר דבר כזה, אם הרשת הקשרים בנויה בצורה איכותית, יש פה הזדמנות ליצור מקרב, ליצור רפור, ליצור איזושהי היסטוריה צ'אט. יכול להיות שמחר, אני ארצה לפנות אליו עם הכרטיס ביקור שלי, ברגע שיש לנו היסטוריה צ'אט של, בוא, לא ישר שלחתי לך את ההודעה, וישר תקפתי, וישר זה, נפלתי על הבנם, לא, נותן לו את הזמן שלו, יכול להיות שגם הוא, שאותה מגייסת, ייכנס אליי לפרופיל, ועוד לפני זה, מה שכן יש פה באמת הזדמנות, ליצור איזושהי היסטוריה צ'אט, ליצור איזשהו רפור. לינקדין בא ואומר לי דבר כזה, הוא אומר לי, אני יודע שאנשים לא מתחברים, על סמך היכרות מוקדמת, אני יודע את זה, ברוב המקרים זה מה שקורה בלינקדין. אנשים לא מתחברים על סמך היכרות מוקדמת או חברים משותפים. אנשים מתחברים בגלל אינטרס עסקי. גם אם אני מחפש עבודה, בסוף אני חותם על חוזה העסקה, יש פה איזשהו אינטרס עסקי. אז לינקדין יודעת את זה, מה שהיא אומרת, היא אומרת לי, תשמע, לך תפרגן לבן אדם הזה, כי יכול להיות שמחר אתה תרצה להרגיש דרכו קורות חיים, או מחר אתה תרצה להגיש לו קורות חיים מולה. אז אחד, זה קודם כל בהתראות האלה, congrats on the new, on the new job, anniversary, happy birthday, דברים כאלה, לדאוג לזה. מבחינתי, אלה הנוטיפיקיישנס לעבוד איתם, ממש ברמה של פעם בשבוע, פעם ביום, ברמה כזאת. שתיים, זה בתוך הזמן הזה שאנחנו מגדירים לנו בתחזוק, זה להיכנס לאזור שנקרא My Network, שראינו לפני זה, ליצור חיבורים, המכסה הזאת שהזכרנו לפני זה של המאה בשבוע, אם נשתמש בה ואם לא, זה לא משהו שימשיך לנו לשבוע הבא ויהיה לנו יותר בשבוע הבא. בכל שבוע יש לנו 100. אני אומר, אין דבר כזה לא להשתמש בזה. אין דבר כזה. האיכות שיש בקשרים בלינקדין, והאיתור הוא כל כך פשוט, שאין דבר כזה לא להשתמש בזה. זה מבחינתי זה פשע. ליצור את הקשרים האלה, כל הזמן, יש פה מבחינתי זה כלי, הזכרת את זה שזה כלי, זה כמו איזשהו קיצור דרך הרבה פעמים. בסדר, זה משהו שבאמת יכול לקדם אותנו. לינקדין זה כלי שצריך לעבוד בשבילנו, אנחנו רוצים להוציא ממנו את המקסימום. אז בתחזוק הזה, גם של אחד זה התראות, שתיים זה ליצור קשרים, זה מבחינתי הבייסיק. מכאן ועלה, וזה יכול גם ליצור תוכן, זה יכול להיות בהמשך, אתה יודע, דברים שקשורים, תובנות וכאלה, זה כבר אולי יותר מתקדמים. מה שכן, לג'וניורים, שעכשיו רוצים להיכנס, להשיג את ה... סימנו לעצמם מטרה, שמע, עכשיו אני רוצה להיכנס לתפקיד של SDR, של BDR, Account Executive, Customer Success, לייצר את הנוכחות בעזרת הדברים האלה, זאת אומרת, התראות זה משהו שעובדים איתו, Connections זה משהו שמייצרים כל הזמן, וגם ברגע שעכשיו אנחנו נהיה על ה-My Network, אנחנו ניצור את הקשרים כל הזמן, LinkedIn יבין בעצם למי אנחנו מתחברים, ואז הוא גם יציע לנו אנשים יותר רלוונטיים, והוא יציע אותנו לאנשים רלוונטיים, זאת אומרת, זה לגמרי חד סטרי, שחר, אם יש איזושהי שאלה ככה שקשורה, פרימיום וזה, זה הזמן. אני חייב לה רגע לנשום רגע. תראה, אני חייב להגיד משהו. כשאני בדרך כלל בא מראיין אנשי מקצוע בתחומים שלהם, ובאמת זה הכנתי רשימה של שאלות, ואנחנו מדברים ויש את הרקע ושאר הדברים. בחיים שלי לא ראיתי איש מקצוע שבא כל כך מוכן, אמרתי לך את זה גם באמצע הבא, זה כל כך חדור, ובאמת, זה התשוקה שלך, כאילו מבחינתך, זה היום יום שלך, זה מה שאתה אוהב, אם אתה אוהב משהו ואתה עובד בו, אז זה גם לא מרגיש שאתה עובד בו בכלל,
אז תראה, אז כן, יש זה, יש שאלות, בוודאי, כמובן. רואים את המסך שלי? כן. רגע, אני אתן לך, אתה עכשיו יכול לשתף מסך? לא, אני לא זה, אני, אתה יודע, היינו אומרים, זה שיחה, ובסוף באתי פה לוואו, העלית את הרף של הרעיונות של החבר'ה בסמארטווי, אני רק יכול להגיד. וואי, גדול. שבאמת, כאילו, יש בסופו של דבר מיתוג, ומה שראיתם פה, לא סתם לבן אדם קוראים דוקטור לינקדין, יש סיבה, בוא, כאילו, אני בחיים שלי לא ראיתי, אני לא מגיע ככה, זה באמת, אני העלית פה את הרף, ואני חולה על זה, באמת, כל הכבוד, באמת, באמת, באמת. תודה, אחי. איש עבודה, איש, זה באמת. טוב, בוא תספר לי קצת, אנחנו המון מדברים, אתה יודע, אתה פה ערך ותועלת ומה לעשות וזה, איך אתה, אבי, הגעת איך אתה הגעת ללינקדין? למה אתה קורא לעצמך דוקטור לינקדין? איך מצאת בכלל את הנישה הזאת? נכנסת בזמן, אתה יודע, נכנסנו באותו זמן, אמרתי את זה, ב-2013 אני התחלתי לעבוד בהייטק, 10 שנים, ובעצם 10 שנים של עבודה, כן, זה 9 שנים קלנדריות, שימו לב שאני אומר את זה ככה. ואני בשנתיים האחרונות בעצם הבנתי את הכוח של לינקדין, הבנתי, אתה יודע, כמה לינקדין עזר לי, כמה קשרים יצרתי, וההפך, זאת אומרת, זה בגלל שהייתי בכל כנס, אז לא תמיד זכרתי את הכרטיס ביקור, אבל זכרתי את השם של הבן אדם ואיפה הוא עובד, ונשאר הלכתי לחפש בה. בלינקדין, וחברות, ואני מופיע פה, ובאמת הייתי בדובאי עוד לפני שבכלל ידעו בכלל מה זה דובאי, אני אזרח אירופאי, היה לי שם בעצם כל מיני שותפויות, הייתי 4 שנים נהל פוקר, חדר פוקר של וויליאם היל, ובעצם שותף שלהם, שותף אסטרטגי, אפילייט, ובגלל זה אני תמיד אומר שפוקר זה משחק החיים, אתה יודע, יש בזה סיבה לכל דבר, זה באמת, כאילו היה לנו שם, אני עוד מה שנקרא, ראיתי דובייניקים וערב הסעודניקים עוד לפני הסכמי אברהם. וואי. ולינקדין זה היה בעצם, זאת אומרת, תמיד היה שם, תמיד הייתי פותח את הלינקדין ויוצר את הקיידנסים והפרוספקטים, ובאמת חי על זה, ובשנתיים האחרונות אמרתי, כאילו, למה אני לא יותר פעיל שם? למה אני רק מגיע? בוא נתחיל לרשום פוסטים, בוא נתחיל ליצור הזדמנויות, בוא נתחיל ליצור סקייפ, בוא נתחיל בעצם למתק את עצמי, בסדר? וזה זה. מדהים. ואני הבנתי את זה, אתה יודע, זה. עכשיו, אתה אומר שאתה כבר מ-2013, כן, כן. נכנסנו, אבל מתי התחלת בעצם להבין שזה יותר מסתם, אתה יודע, לא יודע מה, הובי, או סתם איזה קטע של, אתה יודע, דעתנות, או רצון לדעת יותר, נגיד, מה מצופה. מתי הבנת שוואלה, כאילו, אני שולט בזה, אני, I'm on the motherfucker, אתה יודע, בוא נדבר תכלס, כאילו, אני יכול ללכת וללמד אנשים אחרים. מתי זה קרה, אבי? תראה, אני בגדול, אני כשנכנסתי ללינקדין, זה היה משהו אחר לגמרי ממה שזה היום, היה פחות את העניין של הפוסטים ושיתוף תוכן, זה מה שהיה משהו פחות נפוץ, ואנשים משקיעים פחות זמן בפיד, זאת אומרת, מחקרית, מה שלינקדין מראים, היום יש עלייה של נתוני השימוש ודברים כאלה, כל שנה זה רק גדל. אז שאני נכנסתי יותר, הדליק אותי דבר אחד שהוא עד היום כאילו... רגע, רק נסביר לחבר'ה, הפיד זה אותו בעצם ההום פייג' פה בפייסבוק, בעצם נכון. פחות מדפדפים שם, אלא יותר משקיעים מה? בפוסטים, ביצירת ערך, בתוכן שלנו כאילו? לא, יותר, אז זהו, בלינקדין זה היה אז, זה היה עניין כזה של, אוקיי, יש לי כרטיס ביקור, זה טוב לי כי זה עולה בחיפוש בגוגל, וזה כן. טוב לי כי אני רוצה, זה מקום כזה שאני יכול לעשות חיבורים, אם לא בא לי, כאילו, אם אני רוצה רק חיבורים עסקיים, או זה לגיטימי, כאילו... פחות פוליטיקה, פחות ביבי, פחות כל הסטטוסים מצייצים. נכון, נכון, באמת, חיבורים באמת, אני יש לי ככה, לך יש ככה, בואו נחשוב איך אפשר לעשות מוניטיזציה. בדיוק. חד משמעית, כן. ומה שממש גרם לי, כאילו, לעזוב את פייסבוק ברמה כזאת, ולהיכנס רק ללינקדין, כי באמת מ-2013 הייתי רק בלינקדין, זאת אומרת, לא, לא היה לי פייסבוק, פייסבוק זה רק ב3 שנים האחרונות, חזרתי לשם, מה שבאמת גרם לי... לשלוח אנשים ללינקדין, זאת אומרת, זה המטרה. כן, כן, זהו, זה בגלל... להפיץ את הבשורה, להפיץ את הבשורה. בדיוק, בדיוק. אז מה שבאמת גרם לי זה שהתחלתי ליצור חיבורים בלינקדין, זאת אומרת, הגעתי לשם במקרה, היה לי עסק של משלוחים, של אלכוהול בתל אביב,
עם עוד שני שותפים, ואמרתי, טוב, בוא נפרסם בפייסבוק, הייתי מפרסם בפייסבוק, זה כן היה עובד, זה הכל היה טוב, אמרתי, אוקיי, צריך איזה קהל יעד אחר, צריך ללכת על זה, והתחלתי לדבר עם אנשים שעכשיו השיווק יהיה דיגיטלי, אתה יודע, באותם שנים זה היה פחות ברור מאליו, שזה כאילו כמו היום, פעם היה יותר פרסום באוטובוסים, אני חושב שדיברו איתי על זה, או הפליירים ודברים כאלה, או באיילון וכו'. אז אמרתי, אוקיי, תשמע, זה הולך לשם, התחלתי להבין את זה. והגעתי ככה במקרה ללינקדין, הרצתי איזה חיפוש בגוגל, ורשת חברתי, רשת עסקית, בעברית, אנגלית, משהו בארץ, ישראל, הביא אותי באמת ללינקדין, התחלתי, כאילו, פתחתי פרופיל, רשמתי שם, אני זוכר, שזה היה מנכ"ל, והתחלתי לעשות את זה בעברית, מנכ"ל חברת משלוחים בתל אביב, ואז אני זוכר שאני, אני זוכר משהו מטורף, אני זוכר שראיתי, קראתי אז באותם ימים, הייתי קורא בכל בוקר כלכליסט בגלובס, ואז הייתי אומר, רגע, הבן אדם הזה, הרגע קראתי עליו, הרגע קראתי רעיון שלו, ואני רואה אותו עכשיו כאילו במיי נטוורק, בלינקדין, בוא'נה, מה? איך זה יכול להיות? בוא נשלח רגע קונקט, אני שולח ואני רואה שהוא מאשר, שחר, זה הטריף לי את המוח, זה העיף אותי, כאילו, וואו, אמרתי, אני לא עוזב את זה עכשיו, אני כאילו כל הזמן רוצה לדעת על זה הכל, ורכשתי עכשיו. מה, כאילו אתה יכול להגיע, תמיד אני אומר, אפשר להגיע עד להיום ראש הממשלה היה בעצם יאיר לפיד, אתה צריך כן. חמישה אנשים כדי להגיע אליו, זה מה שעניין אותך? אם אתה רוצה כן. ליצור הזדמנויות עסקיות, פתאום יש פה רשת שאתה יכול להגיע לגלובס, הכלכליסט, דה מרקר, כל הזה, אתה יכול כן, להגיע לבן כן. אדם היום, אתה יודע, לכאלה... עסקנים, באמת, עסקנים אבל דגים גדולים, אתה יודע, קרישים, כן. קרישים. אוקיי. ממש, ממש, וזה כאילו, אני זוכר שכאילו הרגשתי, אני גם עד היום מרגיש ככה, שעליתי פה על איזשהו מכרה זהב, שחר, אתה יודע, שכאילו, בונה, איך אני... לא יכולתי לעשות את זה נגיד לפני זה. אני כאילו אמרתי, רגע, מה? איך אפשר עוד? ורגע, מה עוד אפשר להוציא מזה? ורגע, יש את הפרופיל, אז אם אני שולח את זה, אז יש פה את הנראות של הפרופיל. רגע, מה הפרופיל שאני משדר? ומה זה? רגע, זה רק באנגלית? ומה אני עושה מפה? רגע, יש לי פה קידום ממומן? כי יש לי פה אפשרות של פוסטים. ומלא דברים התחילו לעניין אותי. אמרתי, תשמע, אני חייב כאילו לקחת לילות מבחינתי, סופה, אני חייב לחקור, להבין מה קורה פה, וליצור עוד חיבורים, ולהגיע לעוד אנשים, זה עניין אותי ממש, ואמרתי, אוקיי, רגע, אז זה בעיקר הייטק, אז איזה חיבורים אפשר ליצור בהייטק? זה לא נגמר, זה ממש לא נגמר. זאת אומרת, בהייטק זה חובה, וזה מתחיל גם להיות חובה בעוד כל מיני, אני רואה הנדסה, אני רואה... נכון, בתעשייה בכלל. איך? כן. אני אומר, בתעשייה בכלל, היום לינקדין זה כבר משהו שהוא מסט. חד משמעית, זה כבר לא איזשהו סוג של אדוונטג' היום לינקדין זה מסט. כל מי שרוצה להיכנס בהייטק, יש לי בעצם מאמר כזה גם באתר, בסמארטווי, זה לא nice to have, זה must to have, זה כבר עברת השלב של זה, ובמיוחד חבר'ה שפתחו בשביל להגיד, יש לי פרופיל, אם הוא לא בשימוש, אז חבל מה שנקרא, זה בעצם אתם... בדיוק. גם טרנד וגם זה, אז זה בעצם, זה התשוקה שלך, כאילו, אתה יכול להגיד שזה מה שרצית לדעת, כל הלינקדין. ממש, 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 הקשרים, זה משהו ש... ואני גם, אני לא יודע אם שמים לב, אני כל פעם שאני מגיע בשלב הזה של שאני מדבר על הקשרים, אני כאילו, פתאום אני מדבר יותר לאט, אני אומר, האיכות של הקשרים, מישהו אומר לי, תשמע, אני רוצה לעזוב הכל, מבחינתי ולהתחיל ליצור רק קשרים, מישהו פעם אחד אמר לי, תשמע, אתה מדבר על לינקדין, כאילו זה הדבר הכי מעניין בעולם, בתכלס, זה לא כזה מעניין. רק שכן, שמע, אותי זה חד משמעית, בשבילי זה הבוקר שלי זה לינקדין, צהריים לינקדין, לילה זה לינקדין, סופשים זה לינקדין, זה טירוף, זה טירוף. אתה נעלב שאנשים קוראים ללינקדין פייסבוק של קורות חיים? וואי, קצת, כן, אני שמע, לפעמים אני מגיע, יודע, לתוכניות רוח וכאלה, אז היא אומרת לי, זה קורות חיים, נכון, אני כאילו, כן, רק תוסיף לזה 1, 2, 3, 4, 5, 6. בסדר, תראה, זה כמו להגיד, נגיד, כאיש מכירות, אתה מוכר לי, אל תמכור לי, אני לא, אתה, בוא רגע, אתה יודע, אל תמכור לי עכשיו. אני לא יכול לא למכור, אני ההפך, כאילו, אני לא מוכר, אני סוגר, always be closing. זה כאילו זה, זאת אומרת, הם לא מבינים שזה לא מכירה, אני רואה ביקוש ואני נותן בראש שצריך, אתה יודע, יש לי עצה לתת לך, אתה רוצה, יש ביקוש, צריך להתאים. הרי נגיד אנשים שמשאירים פרטים, אז יש סיבה להם הם ישאירו פרטים, לא רק אצלי, בעוד 10,000 היום, תחום, אולי אני אהיה דוקטור להשארת פרטים, למה בן אדם משאיר פרטים? פעם אחת, כן, זה היה מחקר כזה שעשינו,
מכללה מסוימת, ונגיד נדלן, בסדר? ופתחנו כאילו אותו פרסום, שוק ההון, קריפטו, נדלן, ביטוח, אתה יודע, זה. וראינו סיסטמטי, זאת אומרת, בן אדם משאיר פרטים, ביטוח, נדלן, קריפטו, שוק ההון, ואנחנו שואלים אותו, כאילו, אתה יודע, זה מחקר, אבטאר, מאוד ספציפי שעשה. למה השארת? אתה שומע ברפטטיביות ככה, יש לי תשוקה לקריפטו, תמיד עניין אותי, ואז בביטוח, יש לי תשוקה לביטוח, תמיד עניין, את אותו בן אדם, נציג אחר, והשיחה חוזרת אותה שיחה. ואני כאילו אמרתי, וואו, כאילו הבן אדם, ההפך, אני רוצה שהוא יעבוד כאן, אני לא רוצה למכור לו שום דבר, כי הוא יכול לחזור על עצמו ברפטטיביות, עניין אותו, אז מעניין אותו לעשות כסף. כן, הוא ברור. תמיד אני אומר, שימו לב, המילה תשוקה, זה הפך להיות קצת זלזול בשנים האחרונות. כן. ואני רואה את זה בעצם גם, אני אספר על, ככה באמת על סמארטווי, איך זה קם. זה קם מתוך פוסט שלי שרשמתי על צרות בהייטק, בקהילה של הייטק בפייסבוק. ואמרתי שישראל לא יכולה להיות מעצמת הייטק אם היא לא נותנת הזדמנות לג'וניורס. ועם מעצמת יחסי ציבור של הייטק. ובאמת, 98% אני חושב שהגעתי שם על איזה 700 תגובות, פוסט, 98% מהתגובות קטלו אותי ברמה של דרכו עליי עוד שנייה, מי זה, בואו שם וזה. אבל מספיק שנגעתי ב2%, שאמרו לי בוא נעשה זה, כי הסווה, אחד שנמצא היום שעובד, אני קורא להם המשובטים. כן. בסדר? ואם יקליטו אותי, אני אכחיש. בסדר? החבר'ה ש נראים אותו דבר, מתנהגים אותו דבר, חושבים אותו דבר, הפתרון שטנץ הזה שהעליתי של עמותת תפוח זה, זאת אומרת, ככה נראה מההייטק, זה התעשייה שאני הגעתי לה לפני 10 שנים, אני גם ידוע כבתור בן אדם שלא יודע לקבל לא, זאת אומרת, ההצלחה שלי בהייטק והמיליונים שעשיתי לאורך השנים עם החברות שעבדתי או לביתי ודברים כאלה, זה באמת ביזנס שלימד אותי כל כך הרבה, ולינקדין זה עשה, באמת, בשנתיים האחרונות החלטתי לקדם את עצמי מאוד, ואני רואה את הפירות, ואני רואה את הפתיחת דלתות שזה פותח לי, והפך אנשים עוקבים אחריי ואומרים לי, וואו, כאילו, ראיתי אותך פה, ראיתי אותך שם, זה כיף. זאת אומרת, היום אני כבר מרצה ב-WeWork, אני הולך לרצות במייקרוסופט בסוף החודש. אתה רואה את ההתקדמות, אתה רואה את הדבר, וכל זה מתחיל ובעצם דרך תשוקה שלי לעזור באמת לג'וניורס. עכשיו, אני רוצה שנבין משהו, אני לא פילנטרופ, בסדר? אני עושה פה יוזמה עסקית שזה הגול בחיים, זאת אומרת, תעזור לכמה שיותר אנשים ותרוויח על זה כסף, זה כאילו מפעל הפיס. ואני רוצה באמת ככה להגיד ובאמת כאילו לעשות ככה סיכום, היינו פה כמעט שעתיים, אבי, זה מטורף, אני בחיים לא... מטורף, תשמע, מדהים. וכל הכבוד לך שבאמת, וזה תשוקה, חבר'ה, זה תשוקה, לי יש תשוקה, זה מה שאתם אומרים פה, זה תשוקה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו לג'וניורס, שאתם אומרים, בסדר, אני אשווה את זה גם לעולם שלי, שאני אוהב קצת ככה מסיבות, ובאמת טכנו, זה אהבה שלי. אנשים ששומעים את סולומון, יש קטע כזה שהם... וואי, כל שנה. כל שנה הוא בא וזה, אתה יודע, ואז מצטרפים עוד חוג מעריצים, ואומרים, בוא נה, כל החיים הייתי מחובר עליו, אחי, רק לפני 14 שעות פתחת ספוטיפיי וגילית מי זה סולומון. וואי, גדול. אלא משחק תשוקה, יש לי תשוקה לזה, יש לי תשוקה לזה, אני בדיוק אומר את זה שג'וניורס, אני אעריך ג'וניור שיבוא ויגיד, יש לי תשוקה לעובר ושב שלי. וואי, זה הכי אמיתי שיש. בסדר, כאילו בוא נעשה תכלס, כאילו יש לך תשוקה, אתה יודע, אני רואה את זה במקצועות טכנולוגיים בדרך כלל, שהחבר'ה, שדיברתי איתם, החבר'ה של המקצועות הטכנולוגיים, יש לי תשוקה לכתיבת קוד, אני כל היום רושם קוד, יש לו אחי, יש לך תשוקה לכתיבת קוד, כי חבר שלך סיים איזה קורס ונכנס לעבוד באיזושהי חברה גדולה, והוא עושה מעל 40,000 שקל בחודש, ואתה אמרת, מה? זה כל מה שזה, אני גם רוצה. אז אין לך תשוקה לזה, יש לך תשוקה לעובר ושב, שזה בסדר, וזה לגיטימי. תגיד, יש לי תשוקה לעובר ושב, כנראה תתקבל יותר מאשר תגיד, יש לי תשוקה לכתוב קוד, כי רק לפני 4 חודשים ידעת בכלל מה זה קוד. וזה זה. וואי, זה מטורף. אתם ראיתם כאן מצגת עם בן אדם ששעתיים שבא ונתן ושפך ערך על כל העולם שלו ואיך הוא התחיל, ונתן עוד ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, ורואים אבי שבאמת אתה מצדיק את השם שלך של דוקטור לינקדין. אז אני אומר לך דוגרי, כל השאלות כבר שלי היה לפחות כבר, נתת, אני אמרתי לך, כאילו אחת השאלות שלי היה, תוכל לשתף רק את הפרופיל שלך? נראה איך נראה, אתה יודע, זה, אז אתה פה מעל ומעבר. וואו, אני העלית פה את הרף של כל הזה, אין לי מה להגיד חוץ מבאמת, אני מודה לך שבאת, תודה, תודה רבה.
ווואו, אחד גדול, כאילו, באמת, אין לי משהו אחר להגיד, בחיים שלא ראיתי מישהו שכל כך בא מוכן לשיחה. איזה מלך, תודה רבה, תודה רבה, איזה כיף. כיף שבאת באמת לשפוך ערך, לתת לג'וניורס בעצם את ה... איך בעצם מקימים את הדבר הזה שנקרא הפרופיל הראשון שלי בלינקדין, נקרא לזה ככה, זאת אומרת. זהו, וזה, תשמע, היום באמת בשביל ג'וניורים זה חובה, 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 חובה. דה, מדברים על זה, שדה, שנגיד במדינה שלנו, שחר, מדברים על זה שבמדינה שלנו, הכל זה קשרים, ומישהו בא לנו, תשמע, אין לי קשרים, מה לעשות? הוא נכנס למשרה הזאת כי יש לו קשרים, וזה יש לו קשרים. לינקדין זה המקום ליצור את הקשרים האלה, זאת אומרת, אם עכשיו באים מאפס, ואנשים באמת הם אנשי מחירות, ובאייטק, או תפקידים של customer success, זה המקום ליצור את זה פה. זה המקום. אני יכול להגיד לך שביום ראשון האחרון בא לכאן נתי זרצקי, התארח אצלי בוובינר. וואי. ונתי הוא שיעת לינקדין, זאת אומרת, הוא אומר לי שקשרים שהוא יצא דרך הלינקדין, ומבחינת, אתה יודע, נתי בחור חרדי, זה גם משהו שהוא קצת, אתה יודע, בוא נקרא לילד בשמו, אתה יודע, זה החרדי המודרני נקרא לזה סוג של איזה, כן, סונה שקוראים לו ככה, מה לעשות זה. ואני אוהב אותו ואני חולה עליו, הוא יוצר קשר. עמוד מאוד, כן. של האוכלוסייה, מי, אפילו אנשים שאתם לא מאמינים אפילו שהם יוצרים קשר, כי זה. תיצאו מהקונספט הזה שנקרא, הבועה הזאת שנקראת, לא יודע מה, האזור הנוחות, בסדר? ואני חושב שלינקדין, נתי גם אמר את זה, נגיד, אתה יוצר קשר מהאנם בפייסבוק, וישר מתחיל לכתוב לו הודעות ודברים כאלה, אז זה קצת נראה מוזר. בלינקדין אתה חייב לעשות את זה, אבל לא ישר על ההתחלה, לא לצרף אותו וישר להנחית עליו את כל התיק עבודות שלך ואת כל שאר הדברים, כי הוא אומר, מה, עוד פעם מוכרים לי, עוד פעם יש... זה לא סושיאל סלינג. תשאיר אותו בפרופיל, שיראה מי אתה, תציג לו כל יום מי אתה, ואחרי תקופה אם אולי משהו מעניין, ועשית לו לייק ואיזה קומנט, אז תפנה אליו בפרטי, ואז תוכל להגיע לאן שאתה רוצה להגיע, במידה וזה פגישה, במידה וזה איזשהו, לא יודע, שיחה, במידה וזה שיתוף פעולה, במידה ומה שאתה רוצה. וזה סושיאל סלינג, לטעמי לפחות. חד משמעית, ונתי גם עושה את זה, נתי הוא מדהים לעשות את זה. אני רואה, נגיד, פרופילים שאני מנהל, אני רואה את נתי כי הוא פעם שולח הודעה של וואי, תודה רבה על התגובה, ואתה יודע, הוא משקיע. חמוד, הוא משקיע, הוא לקח את זה ברמה אחת מעל, רואים גם את הנכונות שלו גם לעזור, הוא בן אדם מדהים, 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 אין ספק. ממש, ממש, אחלה, אחלה, אחלה נתי. ממש שמח אותי עכשיו שהוא באמת אחלה גבר. אחלה נתי, חמוד ממש. לגמרי. אנחנו באמת ככה נסיים, אנחנו יכולים לדבר עוד 4 שעות על לינקדין, אבל... וואי, חופשי. זה היה משהו שתוקים שיט, באמת, אני חושב שמי שרק יראה את זה ולא יישם, זה בשור. אבי נתן פה דברים שאלוהים ישמור, אתם יכולים לקחת אתכם, וזה המשרה הראשונה שלכם. כדי להגיע למשרה הראשונה, לינקדין, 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 או איך הישראלים אוהבים להגיד? לינקדין. לינקדין, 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 כן, כן. זה מסכים להיות כמו שהחלתי באוסטרליה, אז מלבורן, זה הופך להיות מלבורן, אז כן. וואי, גדול. אז חבר'ה, תשקיעו בלינקדין. תנו בראש, אבי, תודה רבה שבאת. תודה רבה, תודה רבה, יאללה, שיהיה אחלה של סופש. ביי אחי, תראות. אבי, אני ארוג אותך, שמע, אני לא ציפיתי בחיים שיהיה דבר כזה, לא עם שמו. מה אחי? בדוק, בדוק, בדוק. אני אומר לך שזה היה תקשיב, זה היה לייב הכי טוב, הזום הכי טוב, שכאילו העלית עכשיו את הרף שלי, כל ציפייה של כל זום, של כל דבר, אין דברים כאלה, ברמה שכאילו כמה רמות מעל שאני ראיתי ואני עושה רק איזה, לא יודע מה, 300-400 זומים בשנה, אם לא יותר, זה נתת פה רף. זה מטורף. שכאילו, אני אומר לעצמי, מי יכול לשבור את הדבר הזה? כאילו, אין דברים כאלה, אחי, אתה מקצוען. וואי, תודה רבה. באמת, כאילו, נתת לי עכשיו פה, אני עכשיו יעלה לאיזשהו, אתה יודע, זום כזה, הבא ויהיה עוד פעם שיחה וזה, נגיד, איפה אבי, ביי, מצגת, ביי, נתן לי פה בראש. כל הכבוד, אחי, אני גאה בך, תצליח. איזה מלך, תודה רבה, אחי, מעריך מאוד, מעריך מאוד. תודה, אחי. ביי, ביי. לילה טוב.